אחלה דובק וואלה. וואלה וואלה איזה יופי בלה. וואלה וואלה יש חשמל. וואלה. הופה. She said, stuck in the middle with you. Down, down. Opa. She said, stuck in the middle with you. תראו, כבר כל הצ'אט נכנס בעניינים. כנסו לשידור. הופה. הולכת לא נהיה. מה הולך שונדגו? תהלן, היידה סיס של החשמלי, היית חסר שוסטר, היידה חברים טובים שלי. בוא נראה, שנייה, ניכנס לזה. יאללה, צריך כבר להתחיל, למה התחיל המשחק, חבר'ה. לשנות פה סצנה. Stuck in the middle with you. חכו שנייה, וידאו קפצ'ר. כן, חברו אותי. עכשיו בואו נסדר פה את זה שנייה. כן, חזק ביותר. They're convinced right away. It's like, all right, fine, you get the round. Yeah, fine, you can have it. That's the last punch that they just didn't want to take. I don't blame them. I think it's good to make those calls pretty decisively early on. I could understand why, because the bomb was only just planted. If you get that early kill, make it a 2 and 3, you try and go for it, but it wasn't going to be possible here. 4-1 in favor of FaZe. They're starting on the T side of overpass, so generally this is a really encouraging start for them. That position from Rops as well, kind of, you know, up on the wall right next to Monster. אז מי ששואל מי זה גיא נרץ, הוא שחקן פה בין, שחקן ישראלי, משחק בסיאס מלא מלא זמן, אני חושב שזה הפוטנציאל הכי גדול שהיה בארץ. כשהיה יותר צעיר פחות השקיע, ראו את הכישרון אבל פחות עשה עם זה משהו, השתחרר מהצבא ובום, נפתח לו החיים. עכשיו הוא אחד השחקנים הכי מדוברים בארץ, אם לא כאילו הוא עכשיו בסקאלה כזה של לוטן ספינקס, של שחר פליימזי, זה כאילו הקו. גם קסרשן התחיל להיכנס כאילו גם למשוואה הזאת עכשיו עם כל מה שהולך איתו במאוספורט. קיצר זה השחקנים ששולטים כיום כרגע בסצנה הישראלית. הוא שחקן שהיה פעם בנום, כן, בתחילת דרכו הוא היה בנום, שר. הוא היה שחקן של נום. קיצר, משחק מאוד חשוב, כרגע שתי הקבוצות פה זה סוויס סיסטם, אוקיי, הטורניר נקרא בלאסט פרו בפריז, אבל הדרך שבה הם משחקים זה נקרא סוויס סיסטם. זה אומר שברגע שניצחת 3 משחקים אתה הפלת לשלב הבא, וברגע שהפסדת 3 משחקים אתה עף לגמרי. סבבה? עכשיו שתי הקבוצות פה במצב של 2-0, זאת אומרת מי שתנצח את המשחק הזה תעלה ישר ללג'נד סטייג', ויש כבר שחקן ישראלי שנמצא בלג'נד סטייג' שזה ספינקס לוטן, הוא משחק עם ויטליטי. רק מסיים זה. שנייה אני אהיה מרוכז יותר במשחק. גו פייז. לא ג'יטו, סליחה פייז. מה אמרתי מקדם? מה? אמרתי שם ג'יטו? זה חכה שנייה. לא ג'יטו אמרתי, חכו. לא, אמרתי ג'יטו, איזה טעות, איזה פדיחה.
מה יש לי? אני דפוק. שנייה חבר'ה. וואי חבר'ה, איזה מסטול יצאתי, צ'אט, יאללה. העליתי בטעות, התבלבלתי בין פייס ל-G2 והעליתי סטורי שהוא משחק כאילו מול G2, אז הייתי חייב ללכת לעשות אחד חדש. אז וואלה, תסלחו לי. וואלה, תסלחו לי. Stuck in the middle with you. וואו, לא הולך להם בינתיים טוב. בדרך כלל בדיפנדר סייד אתה רוצה להביא הרבה יותר ראונדים. זה בכלל לא טוב, חבר'ה. מה הולך לגיימר? היי, לייק כהן, אח שלי יקר. מה הולך נועם? שבוע טוב. מה שבוע טוב? תחת שלישי היום, איזה מסטול. וואלה חבר'ה, כולם פה איזי פורנס בצ'אט. יאללה, איזי פורנס בצ'אט. בטח שאני אימנס, אחי, מה זה? אני אימנס, אני אגיד לך למה, אחי, יש שם שחקן ישראלי. איך אפשר שלא? וואלה, כנראה יותר מאוחר ולו, כן, אחי. אני פה עם פופקורן, חבר'ה, צ'ילינג, אתם מבינים? רואה משחק טוב, נהנה. אח שלי היקר אתה. כן, אחלה גיא. וואלה, גיא מצחיק, הוא משחק כאילו... תחשבו שהוא התחיל בקאונטר סטרייק 1.6, הוא היה ילד, ואז ב-CSGO הוא עשה לעצמו שם, אבל הוא לא נכנס לזה כאילו all in, אתם מבינים? הוא היה כזה רגל בפנים רגל בחוץ כל הזמן, ועדיין הוא כאילו, הרבה פעמים אמרו אפילו שהוא השחקן הכי טוב בארץ, ווואלה בחור השתחרר מהצבא, החליט להיכנס לזה all in, ותראו מה זה, תוך כלום זמן, תוך שנה נראה לי הוא כבר בקבוצה אחת הטובות בעולם. כן, מה זה? אחלה גיא. תגידו, הווליום טוב? שומעים טוב? מה הולך ספיידי אח שלי היקרן? איך אתה? וואלה, הם חייבים להביא את זה פה, לפחות פה עכשיו 9-6, הם חייבים לנצח את כל הראונדים, חבר'ה, אתם לא מבינים כמה חשוב זה באוברפאס להביא ראונדים בדיפנדר סייד. קשה לי להאמין שהיה בנום, למה? מה זאת אומרת? לא שומעים את המשחק? לא, שומעים אבל בקטנה, נכון? שנייה, אני אגביר את זה. עכשיו שומעים יותר טוב? חשוב. בסדר? התחיל בנום, להתפתח לאחת הקבוצות הכי טובות בעולם, אחי. שמע, רפאל,
בעיקרון, Snappy really having a round. בעיקרון פייס בחרו את המפה הזאת, אתה מבין? המפה אוברפאס זה כאילו פייס בחרו, והמפה הבאה ניוק זה מה שאנס בחרו. סבבה? אז הם כבר באים עם היד על העליונה, כי זה אחד המפות כנראה הכי טובות שלהם, אם לא אבל אם עכשיו אנס יביאו את כל הראונדים בדיפנדר סייד, או אולי יפסידו אחד, הם יהיו במצב סבבה עוד. מה, ישראלי אהוב עליך בסיס? אני לא יודע לענות לך את השאלה הזאת, כאילו... אני ראיתי שחקן סיאס ויש לי כאילו היסטוריה ארוכה עם כל השחקנים האלה. סבבה, הלן הראשון של פליימזי היה איתי. הקבוצה הראשונה של ספינקס ב-CSGO הייתה איתי. נרטז, וואלה... אני זוכר יש תמונה שלו ושל ברק שפקס מסתכלים מאחוריי באיזה לן, אחי, בזה. בקאונטר סייק, באיזה לן ששיחקתי. ואז גיא, כבר שחזרתי ל-CS הוא כבר היה שם דבר. אבל כאילו יש לי קשר אישי מאוד לכל אחד מהם, גם דוריאן, אקסרשן. לא יודע, להגיד לך מי אהוב עליי, זה אין אהוב עליי, זה כאילו חברים כזה. וואו, מיידן, יאללה מיידן, תביא את השלישי. עזוב ברוקי, אתה חלש, ברוקי, עזוב. יאללה, שימו עליו איזה סמוק. יופי. נטרל, שב עליו. טוב, כל הכבוד, אחלה one way. מה, אני מאוד מעריך אותם. אני מאוד מעריך את הדרך שלהם גם. אתה מבין? מה שכן, אני יכול להגיד לך שאני הכי שמח שגיא השתחרר והחליט כאילו לקחת את זה לקריירה. וזה אני באמת שמח. הנה זה גיא. אחי יקר. been able to clear that one up, but I guess not. Yeah, a couple miscues, not the end of the world if you're phased. As you mentioned, comfortable with 6, comfortable with the lead. There's plenty of time left to add on top of it. וואלה אין על גיא. אח יקר גיא. וואלה, אנחנו כבר 30 צופים אחי לא בדרנו, איזה כיף. סיס משחק קשה לו כמו ולורן כדי להיות פרו-סיס. אני לא מסכים איתך בן. אני אגיד לך מה, אני כן מסכים. כשיש לך משחק שהוא משחקים בו שנים, סבבה, כאילו תחשוב, קאונטר סטרייק גלובל אופנסיב בכללי קיים יותר מעשור. זאת אומרת, הדרך שבה התפתחת בתוך המטה היא ממש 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 כאילו הצורה שבה יש יותר מידע איך לשחק נכון ואיך לעשות דברים הוא הרבה יותר גדול. זאת אומרת, אנשים כבר, אתה יודע, כל הזמן מנסים להתמקצע עוד יותר ועוד יותר ועוד יותר. במשחקים חדשים לוקח הרבה יותר זמן עד שאתה מגיע לרמת פיק מאוד גבוהה. אני יכול לתת לך את זה כדוגמה גם אפילו בגלובל אופנסיב, שבהתחלה היה לך קבוצה שקראו לה NIP, סבבה? ניג'ה סין פיג'מאס, שבמשך איזה שנה, שנתיים הם ניצחו כל דבר שהיה קיים. הם ניצחו, הם לא הפסידו נראה לי יותר מאיזה 80 ומשהו משחקים רשמיים, שתבין על מה אני מדבר איתך. הם שברו את כולם. ורגיימס היו היחידים שהיו מתחתיהם, שזה היה קבוצה של צרפתים, שוקס וכל אלה. הם לא הצליחו לדגדג להם את הקצה של הקצה. למה? כי עדיין לא היה התפתחות של מטה מאוד מאוד חזקה. וכרגע אני חושב שבוולורנט יש עוד זמן עד שהמשחק יגיע להתפתחות יותר גדולה ויותר גדולה ויותר גדולה ויותר גדולה. אבל אי אפשר להשוות במשחק שהוא 11 שנה למשחק שהוא 3 שנים, אתה מבין? בסדר, ברור. מה, אם בן אדם רמה 10 בפייסיט, ברור שהוא יהיה אימורטל, אחי. לא הבנתי מה... זה לגיטימי, אחי. אבל בוא נגיד, להגיע לרדיאנט ייקח לו הרבה זמן.
להגיע לרדיאנט הוא יצטרך לשבת, ללמוד את האג'נטים כמו שצריך, זה היה כמו שצריך, לא ראיתי את האמת. נראה את הריפלי עכשיו. הייתי עסוק בלענות לו לצאט. מה? מה זה היה? מה זה? איזה פתחן. לא. תשמע, אמרתי לך. למה אתה משתגע, סנפיוס? כמו שאמרתי לך, הגאפ בסיאס הוא מאוד גדול. למה? כי יש לך שחקנים שמשחקים 11 שנה את אותו משחק. ברור שהניסיון שלהם יהיה ממש יותר חזק מבן אדם שיבוא וישחק שנה קאונטר סטייק, אחי. אתה צריך לחשוב על זה ככה. לא. המפה הזאת, אם מנצחים אותה, זה... לא. לא. וואו, איזה מזל. ריין, תמות, ריין, תמות. יופי. מה אתה רושם פה? תחשוב על זה ככה, אתה יכול לראות שחקן טיר 3, 4, פורץ בוולורנט. לא נכון, אחי, מה? אני לא מסכים איתך, אחי, מה זאת אומרת? פורץ בוולורנט, הפוך בחיים זה לא קורה. מי שחקן טיר 3, 4 פורץ בוולורנט, אחי? מי? מה שאתה אומר זה הסיבה לפער העצום בין סיס לבלורנט, זה משהו... לא, זה שהמשחק עדיין הכי לא מפותח מספיק, כאילו... המטה די התפתחה, אבל הוא עדיין לא הגיע לשיא שלו. כמו שקאונטר סטרייק כבר שנים בשיא שלו. זה ההבדל. תשמע, ריין, באמת שהוא כבר חתם, אחי, שנה, אחי. מה זה שנה? סליחה, הוא כבר נראה לי איזה 5-6 שנים, אחי, בפייז. אני עוד שאני שיחקתי קאונטר סטרייק, הוא היה בפייז כבר שנים. כמה ייגמר? המפה הזאת נראה לי די גמורה, שחר, אני אגיד לך את האמת. אלא אם כן עכשיו NC יביאו את כל הראונדים בדיפנדר סייד ויביאו פיסטול בטאקר סייד, המפה הזאת די גמורה. אחי, כל השחקני ולו היו שחקנים טיר 2-3. בסדר. מה אתה יכול להגיד על הסולקה? שהוא נכנס למשחק מהבטא, שיחק מלא, שיחק עם שחקן כמו סקרים שהביא לו מלא ניסיון, התאמן והפך את זה לעבודה שלו במשך 2-3, פיתח את עצמו והגיע לאיפה שהוא היום. זה לא שזה קרה ביום, אחי. וואלה, הוא הגיע ככה והוא היה טוב. אחי, באמת כאילו. איזה מצחיק אתה. מה עם סקרים? היום הוא משחק בקבוצה צרפתית שנקראת קארמן קורפ. דפקנו 3, על מה אתה מדבר במדינה? ג'אמפי? אחי, על מה אתה מדבר? ג'אמפי חשבו שהוא צ'יטר בכלל בסיאס. הוא היה שחקן ששיחק בארגונים טיר 1, אחי, בסיאס. על מה אתה מדבר?
concerning thing if you're Ents, at least from the outside, maybe not for them at the moment, but you know, Diha obviously with 10 kills isn't bad. Snappy's at 12, which is obviously great, but you know, some of the guys that you'd expect to have more production, Nurts, Sunpius, towards the bottom of the scoreboard. אתה מדבר, כן, כולם היו שחקני טיר 1, אחי. כל השחקנים שציינת עכשיו היו שחקנים, אולי טנז היה טיר 2 כזה. איזה לא זכו בטורניר אחד? בחייאת בן, אחי. איפה אתה חי, אחי? מה, אתה רציני? רציני שאתה אומר את זה? יו. איזה טורנירים מיקו לקח? יאללה, בוא ניכנס לך ל-HLTV. נגיד לך איזה טורנירים מיקו לקח. עזוב שהוא היה שחקן ב-2013 אני מדבר איתך, כן? הוא היה שחקן מקום 9 בעולם בסיסגו. סבבה? בוא נמשיך. Achievements, ESL קולון 2016, second place. MLG קולומבוס, שלישי רביעי. דרימאק, ווינטר, שלישי רביעי. זה המייג'ורים. בוא נלך ללאנים. הכל היה אחי מקום שני שלישי, מקום שני שלישי, מקום שני שלישי בטורנירים הכי גדולים בעולם אחי. לא מספיק טוב? אוקיי. היקו. יאללה חבר'ה, בואו נשחרר. אין פה עניין. באנו לראות את גיא מחלק. לא, אין לי מה אחי להתווכח. תשמע, אני משחק קאונטר סטאק אחי מ-2002. הייתי בסצנה יותר מ-18 שנים. אני יודע מה שאני יודע אחי, אתה מבין? יצאו לך של זה ואני מקווה שאתה יודע את זה. כן שחר אבל זהו אחי. בעיה. לא! וואו, תן לו עוד פיק? לא, איזה וייד יצאת אח שלי, איזה וייד. וואלה חבר'ה, אנחנו כמעט 50 צופים, 30 לייקים. אני אשמח שמי שפה ועדיין לא עשה לייק, אני אשמח שתעשו לייק שנגיע לכמה שיותר אנשים, סומך עליכם. העיקר שגיא ישחק את המשחק, זה מה שחשוב. נכון אחי? יאללה, אני רוצה לראות אותו בלג'נד סטייג' אחי, מה? חשוב! אבל השון פיוס, תראו איזה וייד הוא יוצא, איזה וייד, איזה חוסר אווירנס היה לו עכשיו. סנאפי אחי, IGL מטורף. אני גם חושב שמבחינה מכנית הרבה יותר קל לשחק סיאס מאשר ללורן. יש מצב. לא, איזה פלש של קריגן, יאללה. אין, מאוספורט גידלו שחקן. הרופס הזה, יאללה שלו. אין, גרדין כבר לא קיים אחי. על הפש הבייספס היום בכלל אוכל קפות באיגרוף אחי. נא יקינדר זה היה שחקן טיר 2 הרבה זמן שהתפתח רק בשנים האחרונות.
the 6 rounds kind of gave them that. This one, wow. The amount of bullets coming through, and there we go. 9-6 at the end of the half. Stay with us and we'll be right back. בשידור. Yeah, you know, it's weird. It happened in obviously last year he starts with that like MIBR clutch. Yeah. But you know in Abu Dhabi he had like a similar clutch with the same position and nearly the exact same position. לא, פייס לא בג'ינסייג' לא. Yeah, I thought that was so weird. עכשיו הוא טיר אחד, כן. אמרתי, הוא התפתח בשנים האחרונות. For me, that one is the best because he played it out the best. Okay. I think it was last list, but groups. I'm also thinking of like the Inferno clutch as well when he stole bomb from outside of apartments. That's against outsiders as well. Yeah, right. Oh, but he just somehow makes it work. You can't talk G2 clutch without bringing up honestly. כן, כי הוא כאילו היה כזה... משהו שנפתח פתאום. בוא'נה, אנחנו 110 צופים, חבר'ה, חשמל, בוא נגיע ל100 לייקים, סומך עליכם. מי? גיא, כן, הוא... נראה לי לפליים זה היה עכשיו 20, לא? היה לו מלא את 20. נראה לי שכן. בכללי תודה רבה לכל הסיימים החדשים, חבר'ה, לכל מי שנרשם, אין עליכם, אתם אלופים. נראה לי הורדתי גם את הברוזר, אז לא רואים גם... לא הורדתי אותו, בסדר. וואלה, הלוואי לא אתה ניקח את המייג'ור. והבטיחו את המקום שלהם בלג'נד סטייג', כן אחי, איזה כיף זה. פלדמן פולש, אח שלי היקר. פלדמן האליפות, פלדמן. תודה רבה לכל הסבים שנכנסו מפלדמן. אני יודע שיש לי פה... כן, אני מבטל פה בצ'אט, זה בעיה. מי שלא סאב לא יכול לרשום בצ'אט, אני מאמין שפה הרבה אנשים אוהב אתכם, חבר'ה, תודה רבה לכל מי שבא. אין על פלדמן, חבר'ה. נומרו אונו. יש לו 20 חודש הבא, לא עכשיו. הבנתי אותך. בסדר. וואלה, תשמעו, זה מסוכן התוצאה שהם עכשיו הגיעו אליה. מסוכן. כאילו... המשחק הזה, כדי שהם ינצחו אותו, תקשיבו מה צריך לקרות פה. צריכים לקחת בו פיסטול, לעשות סקיור לאקו, לקחת איכשהו את הבונוס ראונד, שאתה כאילו עדיין עם הדברים בקטנה שלך, ראונד רביעי אחרי זה, עוד פעם לנסות לקחת עליהם אקו, אחרי זה להתחיל להביא קלאצ'ים מטורפים במשחק, אתם יודעים כזה 2-3, 1-2, דברים כאלה. כל זה צריך לקרות כדי שננצח את המפה הזאת. Team. I mean, they did look strong at certain points. They were a little bit slow at the gate. 6 rounds. It's going to be a hard second half. There's no doubt about it. מה אני חושב על אילו? זה הכי יקר, מה זאת אומרת? אני חולה עליו. אחלה גיא. לא, המפה הזאת אוברפאס היא בנויה לפייבוריט של דיפנדר סייט. ככה זה עובד, אחי. אני ממש לא מגזים. תוצאה חמודה, תוצאה רגילה באוברפאס זה 9-6 לדיפנדר סייד סלש 10-5. 8-7 זה כבר מתחיל להיות גבולי לא ממש טוב. 7-8 זה כבר הכי המצב הכי די בתחתית. 6-9 זה כאילו בלגן. מורי ומסטל קשה לי כל כך להגיד באיזה טיר כי הם שיחקו ברוב במנה ואני לא יודע איפה הם עמדו מול קבוצות אירופאיות
מה, אני מאמין שמזור טיר 2, 3, 2 נמוך, 3 כזה. אנרקז היה לו... אנרקז היה לו פיק לטיר 2, היה תקופה בטיר 2, עכשיו הבנתי הוא טיפה ירד, אבל הוא מנסה לחזור חזרה, אני לא יודע אחי, כאילו זה בערך האזורים. וואו. לא, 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 1 על 1. 6, 5, 4, לא, אין לו. אם הוא לא היה קופץ, אם הוא לא היה קופץ. אם הוא לא היה קופץ, אחי. כן, זה מצב קשה, אחי, סטוניק. מצב קשה, אחי, בהחלט. That might just be fine, but I mean, FaZe just outpositions them everywhere they try and go. That initial triangle setup right at the base of the stairs was absolutely perfect. Twist sliding into a strong position as well. And yeah, easy to kind of shuffle off an entire magazine that you missed when your team wins the round for you. Yeah, you needed that though. You're praying at that point in time, thinking, please don't let that be what loses us. מה? בוא'נה, אנשים פה לא יודעים לכוון, אחי, מה קורה פה? איזה וויפים. אין, אבל רופס שחקן. רופס באמת עושה להם את הקבוצה הזאת. וואלה, אין מה לעשות. רופס שחקן, חבר'ה. אני מתי יש לנום קבוצה בסיס, קבוצה כחול לבן. נדב פרץ, אח שלי, אוהב אותך, תודה רבה על הסאב, יא מלך. וולקאם. חכה לי עדכונים, אחי. אולי אתה תראה בקרוב, לך תדע. אליט הילה, אח שלי יקר, תודה רבה על הסאב, אוהב אותך מלא, וולקאם תוך חברת חשמל. מה הולך? תראה את קרייסוס בצ'אט, אח שלי יקר. שחר גם פיל. לא, שחר כרגע נמצא במאזן של 1-2. זאת אומרת, שחר אם הוא הולך להפסיד משחק הבא, הוא הולך לעוף מהמייג'ור, ואם הוא הולך לנצח, אז הוא יצטרך עוד ניצחון כדי לעלות ללג'נד סטייג'. זה המצב של שחר כרגע. גל ברטוב. כן, בעיה, הם בבעיה. אם אתה זוכר את ההבטחה שהבטחת לי אז, כן. סאסון, נראה לך אני זוכר. בן אדם בן 31, יש לו קצת שערות לבנות בבצבצות, אחי. איפה, איזה זיכרון, אחי, על מה אתה מדבר? יאללה חבר'ה, יאללה, אני רוצה אנרגיות פה קצת בצ'אט. כולם לדחוף פה איזה איזי פורנס או משהו. 31 זה לא זה, כן, אל תצייק אותה. עזוב אותך, אחי. תבין, פעם אחת קוראים לך בומר, פעם אחת אומרים שאתה לא בומר. עזוב, תבין, כל פעם למי שנוח אומר מה שבא לו. יאללה, קצת איזי פורנס, יאללה, תשחררו אנרגיות, מה יש? וואלה חבר'ה, אם יש פה עכשיו, תקשיבו, וואלה תכלס, אני אומר לכם, אנחנו פה 36 איש, 36 צופים עכשיו, סבבה? אם כל מי שפה בצ'אט עכשיו הולך לרשום ווינום בצ'אט, נשבע לכם שאני הולך לדבר עם שחר ואני אנסה, ואולי יהיה לנו קבוצת סיאס מתישהו, בקרוב או לא בקרוב, לא יודע, אבל אני אנסה לדחוף לזה. אם יש פה עכשיו 36 ווינום בצ'אט, יאללה, קדימה. יש מצב שההישג הכי טוב של אנס זה השיר. העם רוצה לן, אימא'לה. כולם וינו בצ'אט חבר'ה, יאללה בלגן, כולם, כל מי שבו.
וואלה, אז תכלס מי שלא יודע, וואלה, גיא נרץ פעם מה שקרה בנום, חבר'ה. אחרי כך, האמת שרוב הישראלים שהיום אתם רואים בטופ היו בנום. גם לא טנספיקס. הרבה שחקנים ישראלים עברו פה. ואם באמת מתישהו נחזור לסיאס, אנחנו נשמח, אני מאמין, לפתח עוד אנשים עם פוטנציאל, או לתת לאנשים במה. אז לכו תדעו. בכללי תודה רבה לכל הסיים החדשים, חבר'ה, אוהב אתכם. לא, לא קבוצה שלו של ישראלים. גם אם יהיה קבוצה בינלאומית, לדוגמה, היא תכיל ישראלים, אתה מבין? גם אם זה לא יהיה 5 ישראלים ביחד. ככה לפחות אני חושב, אתה מבין? עדיין לא באמת דיברנו על זה או זה. אתה יודע, זה כזה מחשבה שצצה פתאום. לייטבוי אח שלי יקר, תודה רבה לסאב, וולקאם המלך. למה אתה חייב 3 ישראלים? יש כזה דבר טורניר של נבחרות. יש לך את ה-ICF שזה כאילו טורניר נבחרות, אבל לא באמת, אבל זה חמוד. יאני, ואין מצב, אתה זוכר אותי. וואלה, אפולו מצלצל לי, אחי, אז יש מצב שאתה כן. לתת לקבוצה דגל ישראל? גם אתה תהיה עם 2 שחקנים ישראלים ו3 אנשים ממדינות שונות, תהיה לך עדיין דגל ישראל. זה לא משנה, אבל שוב, אני לא נכנס איתך לדקויות. אם בסופו של דבר נחליט להיכנס לסיאס, להשקיע ואתה יודע, לתת מקום לכישרונות, נראה, נגיע לגשר, נחצה אותו, אחי. מה הולך, עידו גיורא, אח שלי יקר, איך אתה? כן, בן, זה מה שדיברתי, זה נקרא IESF. IESF. איך בא לי כבר סיאס 2? וואלה, תשמע, כאילו, יהיה מעניין לשחק אותו, אבל שוב, אמרתי את זה גם בסרטונים שלי וכאלה, זה עדכון. זה עדכון נחמד שיעשה את המשחק טיפה יותר מעניין. אבל כן, בא לי, אני גם כנראה אנסה אותו, יעשה עליו איזה שידורים קצת אולי. נראה. נגיע לגשר, נחצה אותו כמו שאומרים. שנייה, לייטבוי, זה לא מישהו שאתה דיברת איתי עליו, ססון? אמרת לי פעם, נראה לי, הזכרת את השם שלו, לייטבוי, אני נראה לי מצלצל לי כזה. תמי כהן, בטח, אח שלי יקר. לא, ולורנט לא ימות אחי בחיים. ולורנט אחי, השנה קיבל איזה פגיעה קלה בגלל הפרנצ'ייז, שנה הבאה הוא יחזור להיות... אבל זה לא קשור, זה לא מתנגש. אני לא חושב שוולורנט וסיס מתנגש, אחי. הבנתי אותך, לייטבוי, אח שלי יקר. Well, I mean, that also speaks to what I kind of mentioned at the end of the first half. Nerd's still on 8 kills, Sampaya still on 8 kills. The production from those guys are like, that's a lot of the driving force, especially when you switch over to the T side. Robs with an opening kill. There's Nerd's having a rebuttal. 1-for-1 exchange across the map. וואלה, עורך וידאו וצלם זה מעניין. אנחנו תמיד מחפשים עוד עורכים וצלמים בנום, שתכיר. כן, אבל כמו שאמרתי, חבר'ה, זה הייתה תוצאה שמאוד קשה לחזור ממנה. בעיה באוברפאס לא לקחת הרבה ראונדים בדיפנדר סייד. אח שלי יקר, אתה אפולו. וואי, אתה כבר אימורט על 2, איזה אלוף. כן, אבל אני חושב כארגון זה לא משהו שאמור להתנגש, וגם כקהל אתה יכול לאהוב להסתכל על ולורנט, אתה יכול לאהוב להסתכל על סיאס, אתה מבין? זה שעכשיו ספציפית אתה בוחר לשחק סיאס, ואז אחרי אתה בוחר לשחק ולורנט, ואז אחרי סיאס ואז ולורנט, סבבה, אבל אתה עדיין נהנה לראות את שניהם.
אתה עדיין נהנה לעודד שחקנים שאתה מעריך ואתה מסתכל עליהם. קבוצות, ארגונים שאתה אוהב, זה כאילו... אחרי כך. תשמע, אם כל אחד יכול להיות איימר, בסופו של דבר יש לך עניין של חדות בעין. אני לא יודע איך להסביר לך את זה, ריאקשן לעין האנושית, סבבה? אז לכל אחד זה טיפה יותר שונה. אני יכול להגיד לך שאם אתה תתאמן הרבה על האיים, אתה בסופו של דבר תהיה איימר טוב. להגיד שאתה תהיה האיימר הכי טוב בעולם, זה כבר משהו אחר. אבל אם אתה תתאמן הרבה עליהם, אתה תהיה איימר טוב, אחי. אתה תהיה איימר טוב, אתה תהיה איימר שיכול גם להיפגש ראש בראש עם מספיק שחקנים. הקטע אבל במשחקי FPS שאנשים לא מבינים, שעם כמה שזה משחק FPS, הוא בתכלס רק 20-30% גג מתבסס על FPS, כאילו יכול על איימינג. סבבה? כי בסופו של דבר יש לכם דברים הרבה יותר מזה. בוא נגיד שתקשורת במשחקים האלה היא 50% מהמשחק. ברמה כזאת, ואני אפילו לא מתבדח, 50% מהמשחק זה תקשורת. אם אתם לא יודעים לתקשר נכון, אתם לא תגיעו לשום מקום במשחק הזה. סבבה? ותקשורת זה הכל, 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 הכל. כאילו, גם ההבנת משחק, הגיימסנס, כל הדברים, הטקטיקה שאתה אומר, הכל מתבסס על תקשורת טובה. אם אין לך תקשורת טובה, אתה גם לא תצליח לבצע את הדברים האלה כמו שצריך. מובמנט, 5% מהמשחק, 10% מהמשחק, והגזמתי, אתה מבין? תקשורת זה, חבר'ה, תקשורת זה הדבר במשחקי FPS של 5v5, הדבר הכי חשוב שאתם צריכים לעבוד עליו, זה תקשורת. תהיה לכם תקשורת טובה, אתם תהיו ברמה כבר הרבה יותר גדולה מרוב הפופוליישן. גיא נרץ בשלשה. וואלה, יש שחקן שאני, את האמת, מעריך את הדרך שבה הוא כביכול חינך המון שחקנים, זה בלו ואוניקס. אני יודע ששמעתי תמיד לשחקנים שהיו בקבוצה שלו. עוד בהתחלה שזה היה פחות כאילו פופולרי, הוא כל הזמן גרם להם יום לשבת ולראות דמוים של עצמם ולהשתפר. יום הוא ישב עם אנשים ועשה את זה, ווואלה... אני יודע שהרבה מאוד שחקנים בסצנה של ה-CS הישראלים השתפרו בזכות הדבר הזה, והצליחו באמת להשתפר מטעויות שלהם ובאמת להעלות את עצמם ברמה. אני אומר לך קומס, אחי, כל דבר, תקשיב לי טוב רק, כל דבר קם, אוקיי, ונגמר בקומס. גם טקטיקה שאתה הולך לעשות, לדוגמה, קורה כל כך הרבה דברים בדרך. אם אתה לא תדע לתקשר את זה נכון, ולתקשר ולעשות אדפטציות, אבל להיות באותו קו עם השחקנים שאיתך, וכל הזמן לדבר תוך כדי ולעשות את הדברים ביחד, זה לא יעבוד. אני אומר לך רק, זה לא משהו צחוקים. זה לא איזה משהו הכי מוזר. אני ממש לא נסחף עם זה, אחי. אני ממש לא נסחף עם זה, אחי. לך תשאל באמת שחקן, כל שחקן שאתה רוצה, ברמה גבוהה. אין מה לעשות, אחי. זה הכל בנוי על קומס, אחי. הכל בנוי על קומס, רק. הכל, אחי. הכל בנוי על קומס, אחי. זה הדעה שלי, אחי. ואני ממש עומד מאחוריה. ואני חושב שאני אומר 50%, זה אפילו עוד אני מקל על זה. אני ממש לא חושב, אחי. אתה יודע לשחק טוב עם שחקנים, אתה יודע לדבר, לעשות... זה ההבדל, שתדע לך, זה ההבדל בין שחקנים שאתה רואה אותם, לא יודע, עם הרבה מאוד אילו נגיד בפייסיט, או שחקנים שהם טיר נמוך, טיר 3-4 לדוגמה נמוך, רוב הפעמים אתה תראה שיכול להיות שיש להם אינדיבידואל טוב, דברים כאלה, אבל אתה תתחיל לשחק איתם ולראות דברים, אתה תראה שהתקשורת שלהם מאוד לוקה בחסר, אחי. מאוד לוקה בחסר, אחי. כאילו,
ואז אתה תראה פתאום שחקנים בטיר 1 משחקים, אתה תראה שהתקשורת שלהם פשוט ברמה אחרת. זה לא משנה גם בתוצאה של המשחקים מה קורה. התקשורת, הכל אצלם ברור. הכל אצלם ברור. אין להם כמעט למה להסתכל ברדאר. אין להם למה, הם יכולים להיות כל כך מרוכזים בכוונת שלהם ולדעת ולסמוך על חברים שלהם, כי הם תקשרים את הסיטואציה כל כך טוב בכל מצב. הם יודעים לתקשר הכל, הם יכולים להבין ממש מה השחקן שלידם עושה. אין, זה כאילו, זה רמה אחרת של משחק, אחי. אני אומר לך, ממש לא משהו להקל בו את הראש. אתה חולם להיות שחקן FPS מקצועי, דבר ראשון שתעבוד על עצמך זה על קומס טובים, ולשבת ולראות איפה אתה לוקה בחסר, איפה אתה לא נותן תקשורת טוב, איפה אתה לא נותן אינפו טוב, איפה אתה לא עובד עם חבר שלך לקבוצה טוב, איפה אתה פספסת להביא לו איזה נקודה של awareness טובה. הרבה שחקנים גם לפעמים תקועים בבועה של עצמם, בתוך המוח שלהם, שהם כאילו חושבים שמשהו ברור מאליו, ולשחקן לידם זה לא ברור מאליו. ודבר כזה יוצא לך כל כך הרבה, לא חיכוכים, כל כך הרבה אי ודאות או אי הבנות בקבוצה, שזה על זה קם ראונד שניצחת ועל זה קם ראונד שהפסדת. ליטרלי ככה, אחי. לא על האיים שלך, לא על הזה, נטו על הדבר הזה. מה זה הסמוק הזה? חיפש one way? It's actually so ridiculous. In my brain, look at how many grenades they have. I'm like, okay, they're probably gonna Molotov out the barrels. Then they're gonna throw those classic pillar flashbangs. Snappy's just walking into. וואו, חבר'ה, מה זה? point to make too, because I think Kerrigan is expecting to have a little bit more time to make his play with that smoke. I'm not entirely sure what the plan. מה אתה אומר? יניב, אם הייתי עכשיו מאתגר אותך על $10 מיליון להגיע לפרו-פליי, מה זאת אומרת להגיע לפרו-פליי, אחי? איך היית מתחיל? לא סובים. שנייה, אבל אחי, יש לך פה שתי דברים אחרים שאמרת. אתה מדבר פה דבר ראשון על פרו-פליי, זאת אומרת אתה רוצה להגיע להיות פרו-פלייר, ויש לך כמה דרכים, סבבה? אם אתה רוצה ללכת מההבדל של ה-FPLC, אז ברור שבסופו של דבר השחקנים ברנקט הם לא יהיו שחקנים עם רמה מאוד מאוד גבוהה מבחינת הקומפס שלהם, סבבה? מה, אתה תעשה את הצד שלך, אתה תעזור לנצח משחקים. בסופו של דבר אתה עדיין צריך, זה לא משחק קבוצתי שם, אתה תצטרך לפגוע, אתה תצטרך להביא אימפקט כשחקן על האיים שלך ועל מצבים של קלאצ'ים ולדעת שחק סביב שחקנים ופחות יתבסס על קומס. מה אני אגיד לך, שאם אתה תיכנס ל-FPLC, לדוגמה, ויהיה לך רק תאים את הדברים האלה, ואתה לא תהיה שחקן שיש לו קומס טובים, אוקיי? ולפי הקומס טובים גם יהיה לך הבנת משחק טובה, אתה תעוף. אתה תעוף משם ישר. אתה לא תישאר שם חודש. ישר, אחי, אתה תעוף משם. G Pro X. לא יודע, בחיים לא ניסיתי, אחי. אבל רק חשוב לי להגיד, אחי, כן, ממש יש לסכם אפשרי, זה לא קומפס. לא נכון, לאו דווקא, אחי. אבל אני אגיד לך שתי דברים. אתה מדבר פה על FPLC, FPL, whatever, סבבה? אני מדבר איתך פה על שחקן קבוצתי של 5v5, לדעת איך לשחק נכון ואיך... זה המקום שאתה מכוון אליו. אתה רוצה לכוון להיות שחקן FPLC? לחפש להיות שחקן FPL? יכול לתת לך מלא דוגמאות של שחקנים שהם FPLC ו-FPL שהם לא מצליחים להגיע לרמות גם היותר גבוהות. אתה רוצה להיות שחקן בקבוצות בטופ בעולם? אתה רוצה להיות שחקן שמגיע למייג'ורים? למה אתה מכוון, אחי? אתה רוצה להיות שחקן שסתם עושה איילייטים יפים? מה אתה רוצה להיות? עם איזה מחבר אני משחק? אני עם ה-Steelseries Prime Wireless. הוא מדבר על הסופרלייט, הבנתי. לאו דווקא, אחי. That's the initial salvo. This is the one coming back to it. Good timing for Brokey. Look at that, so clean. Robson
we've seen him miss a couple of shots, but overall, this has been a fiery game for him. Yeah, he's up to 27 kills, leading the server. 5 chances for FaZe on this opening map of the series. If you're just joining us, this is a 2-0 matchup in the challenger stage of the Paris Major. Winner of this series qualifies onto the legend stage. And you've got to give them credit. I mean, the comeback they've made already is really impressive, but could all fall apart right now. It looks like they're going to try for a little bit more of an aggressive and direct approach towards the B bomb site. Tired of running into people up at the restrooms on the other side. אתה רוצה זה? אני אתן לך דוגמה אחרת, אחי. היה לך את שופקס, את נרטז וכל החבורה שלו. אתה יודע שפעם ראשונה שהם הגיעו בכלל ל-FPLC זה היה דרך זה שהם הפילו למיינור, דרך המנה. עזוב שאחרי זה הם לא יהיו אקטיביים שם, אז העיפו אותם, סבבה? אבל הם לא הגיעו מחרישה של פייסיט, לא? הם קיבלו אינווייט. מסטל, איך הוא הגיע עכשיו לזה? הוא קיבל אינווייט. הוא קיבל אינווייט למה? כי שחקנים אמרו שהוא שחקן קבוצתי טוב, שהוא משחק בקבוצה טוב, שיש לו קרומס טובים, שיש לו הבנת משחק טובה. הוא קיבל צ'אנס ב-FLC, זה לא מזה שהוא חרש בפייסיט, אחי, בפרימיום. Wanted to come through that smoke and jump in back to the bomb site, but that final kill from Madden was just too quick, too convincing for Brokey to make that kind of a play, so they get the safety of the bomb plant. Smokes are up and plumed, and the money on FaZe is a little questionable, so I don't know if they'll go for this. It doesn't seem like it. 5 rounds to 5 rounds still left. Brokey can drop a weapon, Rops can buy himself. I think you just back away from this one unless you get a gift, which is not going to come, obviously. אף אחד לא אמר שזה קל, אחי. יש לך כמה דרכים אבל המטבע, זה הכוונה שלי, אחי. מה זה לא היום? מסטל קיבל את זה לא מזמן. הבנתי, לפני כמה חודשים הוא קיבל את האינווייט הזה. זה קיים, אחי, זה תלוי בדרך שאתה עובר, זה לא משנה. הכל תלוי בדרך שאתה עובר, אחי. יו! Well, 15 to 11 and ends have FaZe at another breaking point in terms נרצ'ריק, אני מת! מה איתך אח שלי יקר? וואלה, מה לא ראיתי אותך מלא זמן? תמיד שנכנסתי לא מזמן לסטים, ראיתי אותך מחובר, אחי. אתה מבין שפה בישראל זה כמו קרוק כזה שכל השחקנים הם שיחקו ביחד, מסטל ומורי וכולם, אבל בכללי אתה לא מוצא שחקנים ככה לשחק איתם. אבל איך הם הגיעו לשחק אחד עם השני? הם לא התחילו ככה? אף אחד לא אומר שהדרך שלך קלה, אחי, להצלחה, רק אף אחד לא אומר את זה, אבל ככה מתחילים. תמצא חברים, תצא איתם לאט לאט, תתפתח איתם, תתחיל לשחק איתם מ-SCA, תתפתח ב-SCA, תשחק שם בתחרויות, תעשה לעצמך עוד ריוויוז, תעלה ברמות ב-SCA, תתחיל לשחק מול קבוצות יותר טובות, תעלה לאדוונס, תעלו לפלייאופס באדוונס, אולי תתחילו להזמין אתכם ל-FPLC וכאלה. תעלה לאט לאט, אחי, תעשה את הדרך הזאת, זאת הדרך הכי טובה לדעתי. בית המחשב חדש, אח שלי יקר, יאללה, מזל טוב. מה הולך אחמד? איך אתה? וואי חבר'ה, תשמעו, תכלס אם הם מנצחים את זה, זה מטורף בעיניי. וואלה, באמת אם הם מנצחים את זה, זה מטורף בעיניי. לא. מה זה, בלי פופ פלאש, בלי שום דבר, ככה? אחלה טריידים. שן פאוס. יופי. יאללה, גיא תן לו קובר. גיא תן לו קובר, הנה הוא ראה אותו. לא לא לא, גיא.
יש! יאללה. עזוב אותך פייסיט, רק בחייאת כפרה עליך, עזוב אותך, תשחרר אותך מהדברים האלה, אחי. אתה רוצה להיות שחקן טוב, תמצא שחקנים לשחק איתם ב-ESCA, תתפתח שמה. תשחרר את הפייסיט, אחי, באמת, תשחרר. פייסיט לא אומר שום דבר. אני לא שיחקתי, אחי, לא יודע, שנתיים, אני 2700 אילו עכשיו בפייסיט. זה אומר משהו? זה לא משנה, אחי, פייסיט זה חרטה, אחי. תשחרר את זה. אני אעשה לך רק טוב, תאמין לי. וואי, פייז מתחילים להזיע, חבר'ה. פייז מתחילים להזיע, חבר'ה. מעניין, מעניין. לא, רק, לא מסכים, אחי. וואלה, לא מסכים. פייסי, אתה לא מעלה שום דבר. אתה... just makes it more interesting, you know. That's really quick to take up the position, not worried about anything at all. Got to be a little bit careful here. Don't want to be giving up the AK. They don't have a lot to work with on the other side. But he's handling that fight so well. Yeah, and that's also, I mean, he probably could have had that fight clean if he stuck to it against Kerrigan, but obviously the priority there is staying alive, keeping numbers, keeping the guns in your hands. Ooh. Twists under pressure, down to 30 HP. איזה ריסוס, אבל היה לו שם שיהיה ברי סנאפי. Yeah, 4 versus 4 now. Shuffling away the AK-47s. Make sure that nobody picks them up. Really kind of scary to be doing this in the middle of the match, but you need to. You need to make sure that no one can get that AK. Here we go. It's all good. It's all good, man. Meanwhile, Rain is pushing long. Hasn't turned the corner just yet, but they feel no pressure, so this is a little bit of a... הם עושים סטאק עלי, זה טוב להם, זה טוב. זה ממש טוב להם. או, שיט. אוי לא. אוי לא. אין, הטוויסט הזה שחקן. איזה מזל. לא, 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 למה? למה יעשה את זה? לא, לא. איזה זריקה שלו, למה? וואלק. איזה משחק. בוא נעבור כבר 73 לייקים, חבר'ה. חשמל אתם, תאמינו לי. בוא, יודע מה, בוא ניכנס בינתיים ל-ESCA. וואלה, בשביל הכיף. אני עדיין רנק G, אני עדיין רנק G, אני מת. איך שלי יקר. טוב, בוא נראה, בוא ניכנס איתך, לבדוק איתך ביחד מה קורה פה. Find teams and players. Find team. Filters. All divisions. סבבה. All location. אוקיי. טוב, כנראה עכשיו אנחנו לא בתחילת עונה, בגלל זה כאילו יותר קשה למצוא את זה. אבל בוא נראה, Division, Intermediate, סנייפר 16 פלוס, זה כל מה שמחפשים, אחי. Open 16 פלוס, אחי. תראה מה מחפשים לך פה. מה מחפשים לך פה, אחי? כלום. מה, אכפת להם מי? לא, אכפת להם מזה? לא מחפשים פה כלום, אחי. תעשה אפליי. אומר לך את האמת, אחי, מה, לא הבנתי את הסרט. זה יורופ, אחי, זה כאילו, מה יש לך זה? זה West, Central, East. זה כל אלה מקומות באירופה, אחי. כן, בוא נראה.
אתה רואה? זה נגיד אנגלים, אחי. קבוצה של אנגלים. זה קבוצה של רוסים. זה קבוצה טורקים. וכולם פה גם רושמים לך, אחי, אם הם רוצים, נגיד, סתם דוגמה, אני נכנס לפה. Hey, we need a standing, ideally, with fees paid, we don't care about ELO or skill level, just need you to aim. add me Discord. מה? וואו. וואו, אחי. אתה מבין? אחי, כאילו, אני מחתכלס. סתם פיקציה, כאילו, מה שנכנס לך בראש. זה לא נכון. ככה אני התקדמתי בסיסגור, אחי. ככה אני עשיתי, אחי. מה? ככה מתקדמים ב-ECA. ככה אני ולוטן, סבבה, אני לוטן ספינקס. גדי ריסנט היינו. מזטל, סבבה, טל מזטל. ומי היה החמישי שלנו? היה תקופה שזה היה גולדן 5, היה נוקסוויל, היה לנו כאילו כל מיני חילופים. התחלנו ככה ב-ECA אופן, אחי. אתה מבין? התחלנו, אחי, ככה ביחד. כולנו שחקנו ביחד, כולנו התקדמנו ביחד. הגענו אחרי זה למיין, שיחקנו במיין כמה עונות, אחי. אתה מבין? התקדמנו. אבל ככה עושים. ככה אתה עושה, אחי. ככה אתה מתחיל לבנות לעצמך שם. דרך זה, לא דרך פייסיט. יאללה, חבר'ה, מה איתכם? מה אומרים? מי חדש פה, חבר'ה? בא לי לדעת ככה. מי חדש פה אצלי בערוץ? עוד שנייה זה יופי. אחמד, עזוב, אתה לא חדש, אחי. עזוב, תראה אותו. כולו בא בתרומות, אחי, אני מת. איזה פסיכופת. יהיה היום ולורנט, זה אולי יותר מאוחר, אחי, נראה. מה זה נראה לך, אבל יש שם קבוצות נורמליות או רק בוטים? תשמע, אחי, באופן אתה תמצא בהתחלה קבוצות שיהיו... כאילו, אתה יודע, זה לפי רמות. באופן יהיה קבוצות טיפה פחות טובות. אינטרמידיאט, אתה תמצא קבוצות טיפה יותר טובות. אם תמצא קבוצה למיין, למרות שאני לא מאמין שקבוצה במיין תיקח אותך בלי ניסיון, בהתחלה אתה צריך לשאוף, לנסות, להתקבל לקבוצות באינטרמידיאט, ואם האינטרמידיאט לא עובד לך, אז לשחק בקבוצות באופן ולנסות לעלות איתם. גם אחרי שתעשה אפילו עונה 1-2 באופן, אפילו לא עם הקבוצות הכי טובות שיש, אבל אתה תשתפר שם, אתה תלמד לשחק קבוצתי יותר טוב, אתה תראה שיש לך אימפקט טוב, אחי. אז אחרי זה יהיה לך קל יותר למצוא קבוצות באינטרמידיאט, ואז אולי יהיה לך אינטרמידיאט במיין, כאילו, תלת לאט תעלה ככה, אחי. אח שלי, תודה רבה על הסאב, בוא נראה מי זה. חכה שיקפוץ לי ככה, אבל... אח שלי היקר, אתה צור! וולקאם לחברת חשמל. הגענו ל-80 לייקים, מה שקרה, אנחנו עוד מעט על 100, אפילו לא שעה בלייב, איזה כיף. יאללה, שיהיה שמח. טוב חבר'ה, עכשיו ניוק, את האמת ניוק מפה חזקה של אנס. וואלה, ניוק באמת מפה חזקה של אנס. אני מצפה יהיה פה עניינים. הכי הרבה קילים, אבל לדעתי רופס טוב יותר מטוויסט. תשמע, רופס, אחי, הוא שחקן מטורף. וואלה, רופס באמת, אחי, לדעתי הוא עושה להם את הקבוצה... כאילו יש לו פשוט אימפקט קילס, והדברים שהוא עושה הם פשוט מטורפים. באמת, כאילו... טוויסט יש לו איים ממש טוב, הוא גם שחקן טוב. כאילו, לא יודע, אבל רופס הוא פסיכופת, אחי, פסיכופת. על מה שהצבא עשה הבוקר, אני איך אתה היה... וואלה, הכל טוב, סיילנט, וואן שוט, איך אתה היה מלך? אונם אני ליד הממן, לא יודע, כאילו קראתי את זה הפוך, זה בעיה עם האנגלית עברית, אבל וואלה לא, או רופס מבחינתי הוא
בלעדיו נראה לי פייז לא היו מצליחים. אין, רופס פשוט טורף. הוא עושה להם עבודה... הוא מלך. וואלה, הוא מלך. הוא מלך, אחי, אין מה להגיד. רופס שחקן אדיר, אחי. וואלה, מאוספורט, אני לא אשכח את זה. מאוספורט, הביאו אותו בהתחלה. הפעם הראשונה שהוא נכנס לקבוצה רצינית זה היה מאוספורט. ובאמת, עשו אותו שחקן 10 מ-10. אבל פייז זה נגיד הדוגמה המושלמת לקבוצה שרצתה להביא סטארים, רצתה להביא שמות מאוד מאוד גדולים. בהתחלה שלהם לפחות, שהם הביאו את ניקו ואת טוויסט ואת כל זרה, כולם לאותה קבוצה עם ריין, וחשבו שהם יהיו מטורפים וזה, ולא, וואלה הם לא היו מטורפים. כי בקבוצה אתה צריך שיהיה לך באמת דינמיקה מסוימת, ושכל אחד הוא כאילו... בקבוצה זה חשוב מאוד החלקים בפאזל. ואתה לא יכול להביא כאילו קבוצה שכולם סטארים ולחשוב שזה ילך טוב, לא. לא בונים ככה קבוצה. ופייס כאילו עשו באמת את הפדיח הכי גדולה שלהם ברוסטר הזה שהיה. ואני חושב שמאז הם פשוט התחילו לשנות טיפה ולהכניס יותר את הפאזל בצורה יותר טובה, ובגלל זה עכשיו הם גם נראים הרבה יותר טוב. כאילו, באמת כרגע הם נראים בבסיס שלהם. אני בית, אחי. תראו מה זה, הם לקחו פיסטול ראונד, הפסידו פיסטול ראונד. הפסידו, לקחו ראונד, נטרלו, הפסידו, חזרו קצת. היה פה כנראה זה. עם כל ההתחלה פה, כמו שאמרתי, אם היו לוקחים פה פיסטול וכאלה, אולי היה להם סיכוי. אבל בעיה, ברגע שהם הפסידו פיסטול, הם התרחקו שנות אור מהניצחון. שנייה, אני אחבט את זה. יאללה, מתי הם מתחילים מפה שנייה? למה הם חונקים אותנו? הנה אנס. וזה מאוספורט בכלל עכשיו מסתדרים פה. אשכרה הם דוכן ליד דוכן, זה אשכרה נראה כמו דוכנים, אחי, מה זה? איזה מוזר. איזה חמוד התקליפר, אני בית. סומין! וואלה, לא ראיתי, אח שלי יקר, איך אתה בן? יא מלך. קראתי את המגילה של קליפר. מי שבסי או בבי יכול לתת אינפו. כן, ברור. אתה הולך לשחק CS2? אני מאמין אני אנסה את זה, כי אני אוהב לנסות כאילו משחק FPS. במיוחד שקאונטר סטרייק שיחקתי 18 שנה, אתה יודע, אז אני מאמין שאני אנסה את זה, אבל... אני בעיקרון אמרתי משהו שנקרא דעה לא פופולרית על CS2, שאני פשוט חושב שזה CSGO עם עדכון, אבל יהיה נחמד לבדוק את העדכון הזה. נראה לי גם יהיה לזה המון אייפ, אז יהיה לזה גם שידורים טובים. נראה, לא יודע. אבל לי מה שחשוב שאני אהנה מזה, אז אני אבדוק אם אני נהנה מזה יותר מה-CS. אתה עוד צעיר, רק 18, כן, איזה שטויות. כן, נראה, וואלה נראה. מה הם מראים לנו את המשחק, את הזה שלהם? וואלה, זה היה טוב הליינאפ הזה. ליינאפ מעניין מה שהם עשו עכשיו פה עם הסמוק הזה ולהתקמפר פה. ואז הוא יוצא בדיוק בטיימינג רק כשהם עושים את הפוש מהמיין ותופס עליהם בדיוק את הטיימינג, כן. וואלה, יפה. מי זה? אני לא מכיר אותו.
וואלה, אני לא יודע מי זה. אתה סילבר אחד, אחמד. למה? אחי, אחמד, אחי, שחקן אליפות. איך אתה מדבר ככה? בוא'נה, אנחנו אשכרה עוד שנייה בזה, אה? וואי, הוצא באחד אנחנו 5040, חבר'ה. פשש. יאללה, נחמד, נחמד, אהבתי. וואלה, מתגעגע לזמנים של סקרים בסיאס. על איזה הדשוטים היה לו, אני זוכר שהכניסו אותו לוורי גיימס אחרי תקופה ארוכה שלא הלך להם. כאילו הם לא הצליחו לנצח את ניפ בכלל, ואז הם הכניסו את סקרים, זה היה ממש בהתחלה של הסיאס, כן? וואלה, אני זוכר שאז הוא הצטרף אליהם, הם פתאום הצליחו לנצח אותם, את ניפ מפה וכאלה. כאילו ראו השתפרות מהרגע שהוא נכנס, אבל זה שהמשחק עדיין לא היה מפותח מספיק. אתה יודע, אם הייתי מקבל כל מחלה שיכלו לי בבלון, נשבע, אני חסין לכל המחלות. אני וייפר ליינאפים ואנשים שונאים אותי. אין על וייפר ליינאפים, אחי. אין מה לעשות. זה לא סתם קיים, אתה מבין? יניב, תאשר את מה שכתבתי. יניב פעם רצה לצרף אותי לנום, אבל אני דורש משכורת 6 ספרות נטו. כן. זה נקניקייה, אתה בראש שלי. אתה לא בן אדם, קליפר. אתה יודע אם הייתי מקבל כל מחלה סיס תמיד היה משחק מטורף, לא שאני מזלזל במשחקים אחרים, אבל סיס זה אגדה. תשמע, סיס משחק כיפי, אחי, אין ספק. וואו. הופה. יאללה, נראה לי מתחילים, חבר'ה, עוד שנייה אנחנו מתחילים. וואלה, כן. חבר'ה, מה אתם חושבים? שאנס עכשיו ינצחו את המפה הזאתי? שאנחנו נראה פה מפה שלישית, או שפייז ינצחו 2-0? שזה הגרפיקה שלי ועכשיו שיעשו גרפיקה של וולוונד על המשחק. הם נראים טוב בניוק. אני גם חושב, אני ראיתי כמה משחקים שלהם בניוק. אני גם חושב שהם משחקים סבבה פה. אבל פייז, ראיתי עכשיו באנליטיקות שפייז יש להם פה טקטיקות מאוד מעניינות בניוק. וואלה, יהיה מעניין לראות את המאצ'אפ הזה. הקטע שהם יתחילו עכשיו באטאקר סייד. הם חייבים להביא ראונדים באטאקר סייד כמו שצריך. חייבים, חבר'ה. וופה. הם נראים טוב בניוק, כאילו חיכו לזה כל החיים שלהם. איזה יציאות יש לך, אחמד. לקטה. יאללה, נו, תתחילו! הרגתם אותנו! תראו את דורסי מאחורה. דורסי, שחקן עם מאוספורט. איזה חניקות הם שיהיו בריאים. מי יושב שם? פה אנס, זה מאוספורט. הדוכנים הרחוקים, אני לא מזהה מי יושב שם, אתם יודעים?
3 פרסומות וחזר, מחכו לזה. הייתי יודע, אחי, שזה ככה, הייתי מרביץ משחק של ולורנט בינתיים, אתה מבין? באמת, אחי. באמת, אם הייתי יודע שזה ככה, הייתי מרביץ משחק של ולורנט בינתיים. כאילו, אני חייב לבדוק, נגיד, לפני כמה זמן נגמרה המפה האחרונה. בוא נסתכל. בוא נסתכל. המפה האחרונה נגמרה לפני 17 דקות. חבר'ה, תקשיבו לי טוב, לפני 17 דקות נגמרה המפה הזאת והם עדיין לא התחילו לשחק. 17 דקות, חבר'ה. אחי, 17 דקות והם עדיין לא התחילו את המפה השנייה. וואו. תראו, גם הם מאבדים צופים. היה להם פה 120,000, עכשיו יש להם 70. אין, כי הם חונקים! חונקים, אחי, חונקים! Game will start when ready. Technical issue. אוקיי. ככה קוראים לזה היום. Technical issue. איי איי איי. באמת? אפקס לקחו את המפה הראשונה? אני מת. European Mongols סלק. השחקנים האחרות שנייה באים להעיף להם בוקס. כן, לא, אבל תראה, זה נראה כאילו הם מוכנים. הנה גיא. אתם רואים את זה? אתם לא רואים את זה שלי, או שכן? הם נראים מוכנים, כאילו, אני לא יודע מה זה. אחמד, נכון, השדרן מעצבן. גיא הוא ישראלי, אנו כן, הוא שחקן ישראלי. שחקן ישראלי שמשחק פה, בקבוצה אנץ. יאללה חבר'ה, תנו לנו קצת אנרגיות, כולם בצ'אט. easy for sense. מי שיודע מה הם אומרים אחרי זה, מלך, באמת. מה הם אומרים אחרי easy for sense, ואז לא יודע, פוטה, לא יודע מה הם אומרים שם, אחי, אני מת. איי. תתקשר אליו, תגידו להעיף להם בוקס. לק. וואו. כן, אחי, אני לא יודע למה זה ככה, אני לא יודע איזה טכניקל אישו יש להם שם. הרגו אותנו, צ'אט, הרגו אותנו. מה, נביא עוד פופקורן? אני לא יודע מה לעשות. בא לי לראות משחק. מה כבר רציתי? מה עשיתי שמגיע לי היחס הזה? יחס! בוא נראה בינתיים. בוא נסתכל קצת סטטיסטיקות.
וואי, אשכרה, רופס, תראו מה זה. זה כאילו הוא אמר להם, הופ, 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 על הגב, חבר'ה, על הגב, קדימה. הופ, הופ. לא אימפקט. את האמת שאני לא מסתכל על הדברים האלה בדרך כלל, חבר'ה. כי זה לא אומר בתכלס כלום. יכול להיות שגם הוא, דוגמה, עשה יותר אימפקט ממנו. כן? למרות שספציפית פה נראה לי קצת קשה, כי הוא הסטאר פלייר שלהם, הוא אמור לשחק עם האופרייטור, הוא אמור להיות לו את הזוויות הכי קלות במשחק, והוא פחות מתאבד בשביל שיהיה לשחקנים שלו יותר ספייס. את האמת, את סנאפי ראיתי יותר מתאבד בשביל השחקנים שלו. כן. לא, משחק לא טוב. לא טוב, לא טוב, לא טוב. קאריגן אחלה אינגיים לידר באמת. זה רובן המאמן שלהם, לא? רובן. נכון? רובן? הנה כן, רובן. עליהם מקום 5 כרגע, סבבה. פיק נאמבר 1, 25 weeks ago. עבר כמעט חצי שנה. ואנס כרגע איזה מקום מדורגי? מקום 9. וואלה, משחק אליפות. היום יש את סאו. הוא השחקן פעם באנס. לפני שנים הוא היה באנס כשחקן, כן. מה, אבל עכשיו הוא שיחק איתה? מה זאת אומרת? לא. וואו. אחלה achievement. יאללה! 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 הרגתם אותנו, הרגתם! חבר'ה, בואו נשתעשע קצת. בואו כנסו כולם אליו עכשיו לצ'אט, רק בשביל לרשום לו ווינום בצ'אט וזהו. אני רוצה עכשיו אשכרה, בואו נעשה צחוקים. כולם להיכנס עכשיו אליו ככה ולרשום ווינום. וואי, זה אחד המצחיקים, אחי. וואי, בואו נעשה רק בשביל הצחוקים, חבר'ה. כנסו אליו כולם עכשיו, ללאקר, תדפקו לו ככה ווינום בצ'אט. כולם. יאללה! טן. הנה אחמד רושם ווינום. עוד, כולם, חבר'ה, כולם, אני רוצה להיכנס אליו עכשיו לרשום ווינום בצ'אט. כולם. יאללה, לייב, אחמד, יאללה, כולם. לא להספים, אחמד, לא להספים, פעם אחת מספיק, אחי. יאללה חבר'ה, כולם, כל מי שפה חבר'ה להיכנס לרשום לו ווינום בצ'אט. חבר'ה, יאללה, אני רוצה שנעשה פה איזה גג שהוא לא יבין מה קורה. אני מת שהוא לא יבין מה קורה. דרלינג פולש, אח שלי היקר. אחלה גילינג, יא מלך. יאללה חבר'ה. ווינום פרום יניב. Ahmed, dankjewel. Yeah, what's up, win nom, yes, win nom. יאללה, אני רוצה שהוא יאכל תסביך. This weekend lose nom, you know? No. Only win. יאללה, כולם ווינום בצ'אט אצלו. אני רוצה שהוא יאכל תסביך, חבר'ה, וואלה, כולם להיכנס אליו לצ'אט. תודה רבה גיל על הפלישה, אח שלי, אוהב אותך מלא, המלך. כולם להיכנס אליו לצ'אט ולרשום ככה ווינום, חבר'ה, אני רוצה שהוא יאכל תסביך. אני רוצה שהוא לא יבין מה קורה פה. סתם שיאכל תסביך, בשביל הצחוקים. יאללה, שיהיה שמח. שיין עין יסקין. כל הזמן יש לו את הדבר הזה, הרג אותי. יאללה חבר'ה, מי עדיין לא נכנס ועשה את זה? קדימה, יש לנו פה 38 איש, רק 3 אנשים עשו את זה, חבר'ה. סומך עליכם. וואה. כן, מה זה, למה לא כולם זורמים פה? איפה נומרוד? איפה כולם שמה? כן, אבל אני רוצה שתיכנסו ותרשמו לו ווינום בצ'אט. זה הקטע, זה הגג, אחי. אני רוצה שכולם ייכנסו, אתה מבין?
תרשמו לו ווינום בצ'אט, אחי, פשוט. שיהיה פה מלא עכשיו, ככה אתה רואה פה, אני רוצה שיהיה פה מלא ווינום, אחי. אבל לא להספים, כאילו כל אחד שירשום פעם אחת. ווינום, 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 ווינום. ווינום, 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 ווינום. איזה שטויות. בכללי תודה רבה לכל העוקבים החדשים, למי שעקב אחריי עכשיו, חבר'ה. only win. על החשמל. הנה גם פיסס. הלאה, הנה גם נימרוד. איזה חשמל. אני באמת אוכל תסביך. וואי, אם עוד איזה כמה אנשים יצטרפו ויעשו את זה, ממש יוכל תסביך, חבר'ה. ממש יוכל תסביך. הנה גם טוסיק. מלא טוסיק 60, אח שלי יקר. וואלה, רק עכשיו קלטתי, איזה טרולר. כולם מה שיש לו מינו. הוא אוכל תסביך, אני אומר לכם, אני רואה את הפרצוף שלו, הוא לא מבין מה קורה פה. הוא לא מבין מה קורה פה. איזה חזק, אני מת. תראו. אחלה טריפל, יואו, אני לא נושב, חבר'ה. איזה חזק. וואי. תראה, כולם דופקים לו. וואי, הפרצופים שלו זה פרייסלס, חבר'ה, זה פרייסלס. איזה פרצופים, הוא קורא את הצ'אט, הוא לא מבין מה קורה פה. למה כולם נכנסו עכשיו לרשום לו ווינום? אוהב אתכם, חבר'ה, אוהב אתכם. בואו נראה שנייה אם חזר, התחיל המשחק. יאללה, התחיל המשחק, חבר'ה, היידה. יאללה. וואי, זה אחד המצחיקים. וואלה, אוהב אתכם, צ'אט, אוהב אתכם. אתם אליפות, תאמינו לי. הצ'אט הכי טוב בארץ, ביפר. כללי, תודה רבה לכל הסיים החדשים, תודה רבה למי שהצטרף, חבר'ה. Welcome to the family. יאללה, רואים קצת סיאס. יש שחקן ישראלי בקבוצה השנייה, שנקרא גיא נרץ. זה הוא כאן למטה. וואלה, אנחנו רוצים שאנס ינצחו, חבר'ה. אנחנו רוצים שאנס ינצחו. שמע, אתה קופי של נרץ, יניב? מה? איך הגעת למסקנה הזאתי? אני? סתם. איזה קרינג' זה היה, אני מת. יאללה, חייבים להביא פה ווין, חבר'ה. חייבים להביא פה ווין. אם הם מפסידים את המפה הזאתי, זה נגמר. וואלה, תראו, עכשיו נרץ בראונד הזה הולך להוריד שתי שחקנים. תזכרו מילה של יניב. נרץ בראונד הזה הולך להוריד שתי שחקנים, חבר'ה. כרגע על 0 קילים, אבל בגלל שאני נכנסתי לסטרים עכשיו, הוא יצטרך להוריד שתי שחקנים. תזכרו את זה. דיהה. זה קטע, זה לא דייטשה, זה דיהה. Smokes fade, so Rain has to be very cautious of someone sliding in towards mini. He's protecting that position for his teammates in the upper bomb site, which just means his eyes are taken away. Dia's going to try and make his move towards heaven. Molotov to prevent any kind of a peek, so showing like he wants to apply some pressure and start wrapping around. טוב, גיא אחד בינתיים הרג. אמרתי לכם הוא ירוק 2 בראונד הזה. הרג בינתיים אחד. לא, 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 טעיתי, הוא הרג רק אחד, למה? לא נורא, ראונד הבא הוא ירוק 2, חבר'ה. לייקר משחק ממש מוזר, קשה לצפות מה שעשה. מה שנקרא יצירתי. יואו! טוב, סנאפי! איזה פקסן! אח שלי, הפקסן!
כמו שאני לא אוהב בסיאס, הפסדת ראונד, נשקים, יש לך 2 ראונדים לסיבוב. לא תמיד, הם שינו את זה קצת. אני יודע שעכשיו בדרך כלל ראונד, כאילו בעיקרון אתה יכול גם לבחור לקנות נשקים גם בראונד שלישי של המשחק, ולא רק שני, ולא רק כאילו רביעי. אני זוכר שהיה איזה פעם שהם שינו טיפה את העניין הזה. אבל תשמע, זה תלוי, אם התמנת, לא התמנת, יש פה כל מיני דברים, אחי. יאללה חבר'ה, אנרגיות לגיא, קדימה, קדימה. וואלה, הוא הולך להוריד 2 בראונד הזה. תזכרו מילה של יניב. יאללה. לא, הלו, יופי מיידן, פגע בו, הרוג אותו, יאללה מיידן, יופי. גיא הרג בינתיים 1 ומת, עוד פעם גיא הרג 1 ומת, נו מה? איי. טוב, דיה. בסדר, זה טיפה סגנונות אקונומי שונים. חבר'ה, אנחנו עוד שני ב100 לייקים, אני אשמח שמי שפה ודאי לא שם לייק, אני אשמח שתשימו לייק, בואו נגיע ל100, רק שיהיה יפה בעין. סבבה, רק שיהיה יפה בעין, זהו, לא משהו מיוחד. הרופס הזה. איזה חמוד גיא, איזה צעקות, אחי. יואו, סנפאיוס הרג את סנאפי, אני מת. מה אתם אומרים, נרציה הרג פעם 2? לא. איי. בסדר, נו. וואלה חבר'ה, אני רק אומר, מהרגע שנכנסתי למשחק וראיתי אותו, היה 2-0 לקראת ה-3-0, ומהרגע שנכנסתי וראיתי ראונד שלם, הם ניצחו כל ראונד. לא יודע חבר'ה, לא יודע מה זה אומר. וואלה, לא יודע מה זה אומר. תחשבו לבד. אני מת. אח שלי, תודה רבה שהצטרפת. ברוך הבא. אחלה סאב. וואלה, באמת הצטרפו פה כמה אנשים חדשים היום, חבר'ה. וואלה, welcome to the family. יואו, מה זה? They've taken. Now, some Pius is down in secret with the AWP, but obviously the AWP cannot be aggressive the same way an AK-47 can, so don't expect some Pius to make too much of a play towards that lower bomb site. I imagine he's going to come back up to the stairs and look for any kind of a mistake. Anyone kind of peeking a little bit too out in the open towards Yard, and he's got twists. וואלה, 2 הריגות כבר סנפאיוס הביא בראונד הזה, נחמד, מעניין. טוב, גיא. Save you're way too far out of position. Kerrigan's going to head towards T-spawn. Rain's going to stick around towards big garage outside. Up on the roof. וואלה, תופס צבע הבחור על הגג. Really well constructed. For Ents, obviously it's even more fun if you're in the pistol round, but proving that you can win all these rifle rounds, that builds confidence pretty quickly. You're like, okay, the game plan on this T side is absolutely working. וואלה, רק אומר, חבר'ה, הנה, הם לקחו עוד ראונד ואני ממשיך לצפות בהם. וואלה, באמת אין צריכים לשלם לי רק בשביל לראות את המשחקים שלהם. וואלה, לשלם.
יאני, מה התפקיד שלך בנום? בעיקרון אני מנהל קטגוריית FPS, את הקבוצות FPS בארגון, וכיום אני גם מאמן את הקבוצת ולורנט, אז אני גם המאמן שלהם. צריך עוד משהו. עוד תפקיד, עוד תפקיד. 6 ספרות משכורת, אתה אומר. מה, אחי, מה הקשר כסף לדברים, אחי? זה... עושה את מה ש... כסף זה לא פיקציה, אח שלי. יואו! אהבתי! איזה נד. טוב, מיידן. איי, איי, איי. is far away on a mission with the 5-7. He's probably going to get shot at the back instead. I'm assuming Snappy's going to be taking a look. Oh, there we go. He's like, oh, wait a minute. You're not on my team at all. Yeah, awkward. Snappy handles business. Broke the last one remaining with an AK-47. Now, the attacking side from Mans, everyone is split up. Snappy's back with his response. Sun Pius is red box. לא כתבתי את זה לפני, התכוונתי שאני... So, Brokey... לאנס, בטח, אחי. אנס, וואלה, חייבים לשלם לי. מה זה? תראה איזה מזל אני עושה להם, אחי. תראה איזה מזל אני עושה להם, אחי. מה זה יותר מזה? נכנסתי, אחי, מהראונד שנכנסתי לראות, הם מנצחים כל ראונד, אחי. טפו, טפו, טפו. חייבים לי. חבר'ה, בכללי, תודה רבה לכל הסמים החדשים, תודה רבה למי שנרשם לערוץ, מעריך אתכם מלא, אוהב אתכם. אנחנו רואים עכשיו פה משחק של שחקן ישראלי שמשחק באנס, הוא נקרא גיא נרץ, והוא בעצם מתחרה עכשיו על המקום בלג'נד סטייג' במייג'ור, שזה בעצם הטורניר הכי גדול בעולם של קאונטר סטרייק. אז יאללה, ניתן תומכים בו, חבר'ה. מה הולך נדו? ואיך אתה המלך? למה לא צפית בשחר היום? כי זה משחק של בסט אוף אחד, אחי. אני ראיתי אותו בכללי, אני עצמי. אבל בסט אוף אחד אין לי מה לשדר את זה. אתה לא מספיק לעלות לשידור, זה כבר נגמר. הבנת? למרות שזה נגמר באוברטיים. איזה טעות הם עשו שם בראונד של ה-17-15, שיהיו בריאים. התחילו כזה טוב, 5-3, במקום לחזור אחורה ולהתבנקר, הם המשיכו לנסות לקחת פייטים ופשוט... לא יודע למה הם שיחקו ככה. אני בטוח שהם גם כועסים על עצמם עכשיו. יאללה, אחמד, אוהב אותך, אח שלי יקר, שייך ליום. For those smokes out there close to mini Robs. Easy couple of bullets, letting go of that one out of the AK. Repositions himself, ready for more. Double for him now as Madden tries to take on over, and Snappy could have easily been a third victim. Rain not going to get caught this time out in the garage. So there's a lot more of a solid defense here. It's a really curious play call. I guess you're trying to maybe surprise the defender over in ramp room with just kind of that creepy walk out into the open with no utility, but it made it real simple for Robs to double up. Now just 2 attackers remaining for Ents, and Brokey's already in position on control side window. Doors are blown open as well, so he's got a free line of sight. There's a smoke and a Molotov for Snappy to put into play, to put into position. Yeah, and also a change of pace in that round for Ents, right? Going a lot quicker at that ramp position. So yeah, maybe that was the thinking, just trying to see if we can just offset their expectations. Snappy and Sampass 2+4 and about 40 seconds left. Getting some nades down, but getting caught by Brokey as well. Now it's all on Snappy. Some damage here would still be kind of nice, but nothing happened. Brokey will
טוב, אחלה שוטים, באמת. זה נראה וולק רציני, אבל זה מחרפן. מה, על מה אתה מדבר, אחי? שהוא רואה אותם כאילו דרך הקיר? בסדר, ככה זה, אחי, כשאתה מסתכל מאובזרבר ספוטס, כאילו... בסדר. הלאה חברים, אנחנו עוד שנייה ב100 לייקים. אני אשמח שמי שפה ודאי לא עשה לייק שיעגל לנו למעלה, ככה שיהיה יפה בעין, נגיע לאיזה 3 ספרות, שיהיה נחמד, שיהיה פנן. Becomes how many people do they bring with the wall? At the moment, it's just Diha with the advanced position towards red box. Snappy's going to join up with him. Opa. Brain's playing over at the single box. Counter Molotov to slow down any kind of a cross that might be coming. Ooh, Yo. Diha through the smoke, grabs the angle. Great damage done. Diha's down to 20. And that's actually, I mean, unconfirmed victory in and of itself, because Diha's usually been aggressive in getting that lurk position in secret, and now with that kind of HP, probably not extremely motivated for it. I mean, you might just be controlling the rotations out there, but it kind of still, it only works if they can get this end. מה, זה בלאגן זה עכשיו מה שקרה לדיצ'ה? לדיה? דיה? אוי, לא. נרץ, גיא? שים לו את שוט, גיא. לא. יאללה, להטמין, הגיע הזמן להטמין. יאללה. הופה, סנאפי. איזה נט גם הם שמו לברוקי. אחלה, יפה מאוד. מרגיש לי שכל הקבוצות בוולורנט אף אחד לא מכיר. מה זאת אומרת? באיזה קטע בלייזינג? אתה מבין? ספרי בדיוק עליו בסמוק. הם מנחשים וזה עובד להם. אבל זה לא באמת מנחשים. כאילו... יש לך קטע של אנטיסיפיישן. אתה מצפה מה ששחקן יעשה. זאת אומרת, אתה רואה את השלושה סמוקים האלה, ואתה יודע שהוא כל פעם ניסה להיכנס לך לסיקרט, לגראז', כל הזמן לעשות לך לרקים במקומות האלה. אז אתה יודע שהם ינסו להעביר את השחקן למקום ספציפי. עכשיו, הוא ירה בדיוק למקום של המעבר לכיוון הקופסה, שעליו הוא משחק. אז אוקיי, הוא ראה את הסמוקים, הוא חיכה את השנייה 2 כי הבן אדם צריך לעבור, ואז הוא התחיל לרסס פשוט. זה לא לנחש, זה יותר לספות אחי מה השחקן מולך הולך לעשות. אני אגיד לך מה, זה כן ולא, כי כאילו, אתה חושב שקבוצות פה משחקות שנים אחי, שנים על גבי שנים. והמצב, והקבוצות פה גם מי שבטופ, אוקיי, הארגונים שבטופ פה הם תמיד נשארים בטופ. אתה מבין שבוולורנט כאילו זה עדיין, כאילו רק עכשיו יש לך פרנצ'ייז ואין לך עדיין מידע כל כך רחב. נייס. נייס. This is the most unexpected play. Rops will never know it's coming. הוא מנקה את הפינה, הוא ינקה את הפינה? הוא ניקה את הפינה, כל הכבוד. יו, אבל סנפאיוס 1 HP. סנפאיוס 1 HP. הוא חייב לשחק את זה קרוס פייר, נכון. הוא עושה לו... כן, אין לו גם קיט, נכון? לא נראה לי שיש לו קיט. כאילו נראה לי בדרך כלל הקיט אמור להיות כאן. לא, אין לו קיט. כן, הוא בבעיה. וואו, נרץ בוטום פאגר, מקווה שיעשה אייס. זה בסדר, זה לא בוטום, לא בוטום, זה העיקר קבוצה מנצחת, אתה מבין? זה הגישה שלי, בלייזינג. ברור שאני מעדיף שהוא יהיה יותר שחקן מפתח, אבל אחי, בקבוצה
לא תמיד הקילים זה מה שקובע. מה זה לא תמיד? הקילים זה לא מה שקובע. CS2 is going to take 6 seconds to defuse in smoke because you can't see what you're doing. I just made that up. But... Yeah, I know. Jesus. הלאה, יפה גיא, אנטרי ראשון, אנטרי שני, אחלה גיא, אח שלי יקר. That's a lot of grenades falling into heaven. It's a lot of fire up in heaven. Rain. I wish they had another one just for the comedy of it. He's like, please. I just want to show up and throw a bit of a smoke. הופה, סמוק מעניין. יכול לתפוס... הוא יכול לנקות כאילו את הבן אדם בקופסה ימינה למטה, אבל הסמוק באמת מעניין. אהבתי. או, רופס. רופס. יפה, נראה לי יהיה לנו פה מפה שלישית, חבר'ה. נראה לי יהיה לנו פה מפה שלישית. מה התפקיד של נרטז עכשיו? אם אני לא טועה, סבבה, יש לך בדרך כלל בקאונטר סטרייק טריו של 3 שחקנים שמשחקים ביחד, ובדרך כלל 2 שחקנים שמשחקים בצדדים. אז אם אני לא טועה, גיא משחק בצדדים. יש לך את דיה בצד אחד ואת גיא נרטז בצד השני. אני די בטוח, כן? אבל אל תפוס אותי במילה. מה הולך? רו! אח שלי יקר, איך אתה? כתבתי נשמה כי אין סאונד, רק אותך שומעים? מה אין סאונד? לא שומעים? הוא סוג של ארקר, כן. למה, אתם לא שומעים? לא הבנתי, אחי. זה חזק או בובי? תגיד לי עכשיו. תגידו לי איך עכשיו שומעים. Wall of smokes, Diha crossing quickly. Rain's just going to miss the mark a little bit late. Another flashbang so Diha can come through the garage, but it's a little bit awkward. They both get blind. It gives him the freedom. נראה לי עכשיו שומעים טוב. Yeah, they've already let them in pretty deep on the map. Rain going to drop that smoke just to slow them down. מה הבעיה להקשיב רק לי? סתם. Maybe a chance for a shot. All the AKs are coming at him slowly but surely, and and Pius able to pick it up. Roki gets blown up. That's a really tight shot, isn't it? Yeah, there's no chance for a rebuttal, no chance for a response. He didn't even pull the trigger. Unreal. And now Nertz has got to be ready for the lobby crunch, and exactly, I think Diha was even spamming him from behind. Makes it an easy cleanup for Nertz. Another one for Diha, and FaZe's defense is just getting picked apart. תעשה עם ולורנט? כן, אני אעשה עם ולורנט, אחי. נראה לי אפילו אחרי המשחק הזה אני אריץ ולורנט אחד ואז אני אחזור לזה, כי מקודם חיכינו איזה כמעט חצי שעה אחי למפה השנייה שתתחיל, אז לא בא לי לקבל חניקה שוב, אתה מבין? אז אולי ברגע שהמשחק הזה ייגמר אני ישר אריץ אחד ולורנט ואז נחזור לראות את זה ואז נחזור לוולורנט, אתה מבין? יהיה כזה... מי אתה אומר שננצח במייג'ור? מי אתה רוצה שננצח במייג'ור? בעיקרון אני רוצה שאחד מהישראלים ינצח אחי, אתה מבין? כאילו... אני מת שישראלי יזכה במייג'ור אחי, לא אכפת לי ממי הם, אתה מבין? תוריד את הפייסקאם למטה קצת. They're going to try and hunt him down, but good positioning should be able to... Oh no! Why did the round last an extra 3 seconds? It did feel like it was lasting just a little bit longer than it should have. אני רוצה שביטלתי? כן, וואלה זה יהיה מצוין אם לא אתה נזכה. למה לפי דעתך הפסדתם במשחק הקודם את נום? שמע, עשינו טעויות אחי, ואתה יודע, כשאתה עושה טעויות אתה משלם עליהם. היה טעויות שהם ניצלו, הם הצליחו לנצח אותנו, ובסדר, זה גם הקטע בבסט אוף אחד, אין לך מקום לתקן.
uppercut, and they're gonna get it. It looks like good trades, and finally they swing firmly in the favor of Ents. That MP7 again. Nurtz has made it his אנחנו עדיין בסצנה של הסיאס, לא, אבל... this 1 versus 3 victory. לך תדע. Take the point, try and get the team back into it. Might be a chance for it, but now they're throwing grenades at him, making it increasingly difficult. לא, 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 מסוכן, מסוכן, יופי, טוב. Still able to hold on. For the half they've had, that would have been an וואי, סן פיוס, נפתח המשחק הזה, הוא משחק ממש טוב. תודה רבה רו. חבר'ה, מי שלא יודע, השבוע יש לנו, תקשיבו לי טוב, משחק בשבת, ראשון, שני ושלישי. זאת אומרת, בסופש הקרוב ממוצ"ש חבר'ה, הולך להיות כל יום משחק של נום למשך 4 ימים ברצף. שימו את זה ביומנים מעכשיו. אחלה, גם נזרי, איך אתה? איזה מפה זו? זה ניוק, אחי. אוי, שיט, איזה באסה. איי, איי, איי. טו! תשמע, אחי, זה מטורף. איזה מטורף, לא רואה בעיניים. Two shots, Jason. Yeah, I'm trying to remember when I saw him last play with an AWP. So לא, לא, וואי, הוא שבר את זה, הם יודעים שהם למטה, זהו, הם מצמצמים אליו. איזה בעיה עכשיו שהוא עושה את זה? פתח את הדלת בכוונה. לא, לא, הוא ישים לו פלאש? יש לו פלאש? לא, יש לו סמוק רק. ישים לו נייד? כן, שים לו נייד. וואי, הוא 8 HP. וואו. יו? מה? אני לא מאמין לך! אני לא מאמין, אחי. וואו. וואו. וואו, חבר'ה, כולם איזי פורנס בצ'אט, יאללה, חבר'ה. כל מי שפה. יאללה מלגן, כל מי שפה איזי פורנס או ווינום, מה שבא לכם. אני מעדיף את הווינום, אבל שתהיו בעניין. למה אתה צועק עליי? וואו, שיחק את זה ממש יפה. יפה לו מאוד, כן. וואו. וואלה, באמת חזק ביותר. בואו עכשיו חבר'ה, בואו נעשה כמו מקודם משהו חדש. בואו נראה. בואו נעשה ככה חבר'ה, עד שיש לנו 2 דקות הפסקה. אני רוצה שבזמן 2 דקות הפסקה כולם להיכנס לפה לרשום לו ווינום בצ'אט חבר'ה. כולם להיכנס פה לרשום לו ווינום בצ'אט חבר'ה. כולם לרשום לו ווינום בצ'אט. כולם להיכנס עכשיו לפיטר לרשום לו ווינום בצ'אט עד שיש את 2 דקות הפסקה חבר'ה. קדימה כולם, אני רוצה להעלות לו חיוך בשמיים חבר'ה. בשמיים ככה, אני רוצה שהחיוך שלו ילך מאוזן לאוזן. הלאה פיטר, איזה הריגה, אח שלי יקר, תברח, תברח. יפה. איי, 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 איי. כולם לרשום לו ווינום בצ'אט, חבר'ה, יאללה, קדימה. כולם להיכנס. גם רבה ולייב משחק עם לייקר, אחלה רבה, גם אליו ניכנס. גם אליו. כולם להיכנס עכשיו לפיטר, חבר'ה, לרשום לו ווינום בצ'אט. כולם, כולם, אני רוצה פה כולם, חגיגה של ווינום בצ'אט. כולם, באמת, וואלה, אנחנו פה 40 אנשים, חבר'ה, כולם, בלי יוצא מן הכלל, להיכנס עכשיו, לרשום לו ככה ווינום בצ'אט. ווינום, כולם ככה, לרשום לו ווינום בצ'אט, להספים אותו, זהו. לא לדבר איתו. לא לרשום לו מה הולך, כלום, ווינום בצ'אט. לא רואה את הלינק? הנה הלינק אחי, הנה הלינק. מה, לא נתרום לו איזה $20 לפיטר? הופה, כולם ניכנס פה לרשום לו ככה ווינום. כן, מה, נתרום לו $20? אימאלה, דמי כיס. יאללה חבר'ה, מבטיח, אם מישהו תורם לי פה עכשיו $20, אני מעביר אותם לפיטר. אני מת. לא, אבל רציני חבר'ה, עזבו אתכם שנייה, תרומות בצד. כנסו אליו שנייה, כולם נרשום לו ווינום בצ'אט, באמת. כולם ניכנס פה ללינק. יאללה, עוד שנייה חוזרים למשחק.
וואלה, תרשום לו ווינום. אימא'לה, שחר, תרשום לו ווינום. חזק, חזק. סתם, וואלה, לא יודע, צ'אט, יש לכם, מה אתם רוצים ששחר ירשום לו? צ'אט. אבל קודם כל באמת כנסו, למה אני רק רואה פה את אקס-ריי ואת נבו נכנסו ורשמו פה ווינום בצ'אט, חבר'ה. ואנחנו פה 40 איש. חבר'ה. אז וואלה, בואו תזרמו שנייה. שחקן שלנו בנום, שחקן מטורף, סנטינל אגדי. בואו נשמח אותו טיפה. תכנסו שנייה ללינק, תרשמו לו ווינום בצ'אט. בואו נרים לו שנייה את החיוך. אתם מבינים? תראו מה זה, הוא פוקר פייס. תרימו לו את החיוך קצת, מה זה? תעשו קצת אהבת חינם, חבר'ה. כולם להיכנס אליו עכשיו פה ללינק, תרשום לו ווינום בצ'אט. זהו, לא מסובך. לא ביג דיל. יאללה, פנני. Alec, Yaniv said you are playing dualist next one. I don't know why I cannot see all of the follows, but thank you very much. hello. אימא'לה, אפילו אני לא הייתי בפולו. אני מת! היידה, חבר'ה, אוהב אתכם, צ'אט, אוהב אתכם. תראו כמה אנשים פה, גם ניר, גם לייב, גם איתן. וואלה, אתם אלופים, חבר'ה, אתם אלופים. תראו איך אתם מעלים לו את החיוך, איך הוא שמח עכשיו. אחלה פיטר. יאללה, בואו נראה אם חזרנו למשחק. יאללה, חזרנו למשחק, בדיוק התחיל פיסטול. היידה, הגענו ל100 לייקים, צ'אט, אוהב אתכם. וואו! איזה מקום אתם בליגה? כרגע אנחנו מקום חמישי או שישי, אני לא בטוח, אחי. מבחינת נקודות, חמישי-שישי. אלפרודיטה. תשמע, איזה שטויות הוא עשה לו פה עם הדלת, באמת, איזה גבר. בינתיים אנחנו בפלייאוף. בינתיים, אם נשארים ככה, אנחנו נהיה בפלייאוף, כן, אליהו. כללי, תודה רבה לכל הסאבים החדשים, חבר'ה. וולקאם. יא אחים יקרנים. לא מאמין! לא מאמין! אני לא מאמין. תראה אצל פיטר רגע. מה לראות אצל פיטר? מה אני צריך לראות פה, אחי? מה אתה רוצה שאני אראה פה, אחי? לא הבנתי. איזה יפה התרומות אצלו, איפה התרומות, אחי? אני לא רואה. יואו, איזה הדשוט, אחי. איזה באסה. איפה אתה רואה פה התראות אצלו? היה התראה, לא שמת לב. טוב. יאללה. You like bananas. You're such a child. But yes. Yes, indeed. I can't deny it. 12-5 as we move into the 18th round. Yeah, that phase comeback, it looks like it's really far away, but I don't really disagree. Like, not a lot has to go wrong here. Robs is already kind of fired up. If they just get one more Brokies there as well, that's 2 out of 5. One more player to join them, and suddenly FaZe could be a very, very different team to be playing. Yeah, you have to be really careful if you're Ants to not get like too overconfident, to not get swept up in how good things are going and how much of a lead you have at the moment. Yeah. Can disappear very quickly. Sunpias is committed to this position. There's no other options.
He'd obviously love if FaZe were to come back towards Mini, and indeed they will. First kill is 1, 2, טוב, טוב. תביא 3. איי, איי, איי. Bias can't handle the third, but he's given his team an advantage. Into the Molotov, Brokey steps. Rops is coming towards Squeak Door as well. Kerrigan's found standing in ramp room, but can't do anything with it at the וואי, moment. גיא, תביא לנו עוד כך של יקר. ראיתם, זה נגיד משהו שעושים פלון ובסיס תמיד. אתה נותן שולדר פיק קטן, שהוא יכוון בדיוק לאנגל, ואז אתה יוצא לו ווייד. איזה באסה. התחלה כל כך טובה, ותתם. כמה ראונדים בסיאס? בסיאס אתה צריך להגיע עד ל-16. זה נקרא MR15, מקס ראונד 15. זאת אומרת, בכל צד יש לך מקס ראונד 15 סיבובים. Doesn't really make a difference at this point in time. It's going to be a 6th round for FaZe. So climbing a little bit back into it. Really good recovery. That's a 3v5. True. That turns into 3 players winning. Wow. Those are the opening 2 kills. The opening salvo from Senpaius is great. I guess sometimes this could be a bit of a downgrade, but have you noticed how that AWP just didn't work for him on Overpass? And on this map, he's almost exclusively been playing with the AK on the T side and now the M4 on this side. I sometimes think it's worth it to do it if you're having a really bad AWP day, and it's not strictly speaking necessary. Like שעתיים לא נותן לו כיף. To have maybe sometimes if you keep buying it, losing rounds. He's going to throw it into the mix surely at some point when Eds gets a little bit more money under the belt, but yeah. איזה הזוי שאנשים משחקים ולורנט בלי שהם שיחקו סיאס. לא, יש לך הרבה כאלה, אחי. הרבה מאוד כאלה. לא, הוא לא שם לב, אחי. הוא היה עוד שקוע בראונד. בלשמור את הנשק וזה, פה ושם. וואו. אוי, רופס. You have to commit. They build a tiny little pyramid for him. Pyramid scheme, if you will. איך הם צוחקים. אני מת, כולה פה את הפינה! אוי. שנייה חבר'ה, אני שנייה רק בשירותים. Trying to save that AK that he saved from the last round. Yeah, and this is a long time to have to save the weapon. I don't necessarily think that FaZe is going to go for any kind of a crazy hunt, so I think Diha, his goal is just to find an escape route to somewhere with a little bit more safety. Although if someone spots him, if he gets in any kind of engagement, I think that will bring the rest of FaZe involved, but Rain just turns the corner to the left and Diha is able to slip away towards Silo. His goal being T-spawn. So 12-7, just 5 rounds away FaZe, now 3 in a row after losing the pistol. Yeah, well, I could see Saw calling for a timeout soon, because that risk that you said, like you're celebrating at an insane clutch at the end of it. You kind of, you start out with a pistol round that everything kind of seems to be working out really well. Well, and also look at the money. They probably want to talk things over. Yeah. I mean, again, if your goal is to get Senpaius with the AWP in his hands as quick as possible, like a buy here isn't going to accomplish that, and they are going to go for it. So M4's across the board being picked up around that AK-47 saved by Diha. And you're exactly right. Here's the first time out called for Mets. They didn't really need one in the first half, so early time for Saw to get involved and talk things over to get this defense set and planted. Yeah, it's already been a tough game for Ents in many ways. That first map did not treat them well, but if you lose this one, being up so far ahead, you're just going to feel really miserable. Even if your chances of making it through the Legends stage are really good, these are the two danger at the moment, but just you don't want to lose a map in this fashion, right? You want to keep it going. You want to have a feeling that this is looking just rock solid. So 12-7 here. FaZe waking up. And obviously some of the tactics, I mean, Mahone highlighted it before this map even began, and obviously one of the most characteristic plays from FaZe is with the Antwerp Major. And once this T-side really gets going, the change of pace of dropping players down on towards Hut, so I think the outside portion of the map is going to be really important, not only to control, but just to have information and be able to identify what's coming, because we know FaZe is going to throw that in at some point during this half if they're able to keep this run going. Yeah.
Nert's worried about someone hiding in the smoke, which is a play that could be done. Sometimes you'll see 3 Ts that are just all waiting inside of that smoke. Something that Heroic sometimes will do, which is I like that play where you just you're just actually in the open, but the smoke is covering you, and you can pop that flashbang through. But FaZe so far, you're right. Outside is where the action is going to be. It looked like he was right on. He's actually so close. You might not know it. Rain gets dinked, and he goes down. Okay, I don't know how that works, but it does. A lot of damage being done. Twist out of 25. This is great production through the wall of smokes. That's got to be really painful for FaZe. Losing a player as well, losing manpower, and losing HP on Twist. I don't think they're going to commit themselves towards Secret anymore. It seemed like they wanted to with 3 people with 1 at low HP. They're coming down anyways. It's snappy to defend in vents. Just want to clear the close angle. Kerrigan gets into a little bit battle at range. That might pull Sun Pius back. He's pretty committed over towards ramp room. So Diha's kind of boxed in here in Big Garage, and that's exactly where FaZe want to attack. That's the closest and most realistic battle they have to find an advantage, to find an equalizing kill. But still so much damage being done. Oh, and they all go away from FaZe. Yeah. Wow. Diha. 3 kills in and out there. And so much of it, like you said, pointed out, through the smoke before the round even really got underway. Even if some of the damage is unconfirmed, it's still great. It's just a blind disruption of anything that FaZe wanted to do. They did not feel motivated to call the tactic that they had actually, pulled out of the playbook. They had to call the audible just due to all the damage that was dealt. It's a pretty uneventful round, all things considered. 13-7 ends back on the board, and importantly, surviving with all 5 players alive. Get a little bit of a money buffer now. Great round from Diha in Big Garage. Just silence on the FaZe side. Frustration. No doubt. They had 3 in a row. Things were starting to look up. יאללה חבר'ה, 3 ראונדים, יאללה, קדימה, 3 ראונדים, זה כלום, זה כלום. 3 rounds for Ents, and they can walk onto that 3rd map on Anubis. Who knows what's going to happen there? Rain besting Diha outside. Almost good enough. 1 good grenade around that container, and it should be job done, but instead Kerrigan, just look at opening. It's still worth it for him to get that kill, even if Madden takes him down. 4 versus 3. They know where Madden is. They can guess. They should know that Nertz is probably anchoring the site here. So that's kind of 2 out of 3 players accounted for, and then there should be no doubt about where the 3rd one is. Or go to the other side if you're Ents. What information do you have? You know they have outside. You know they can attack heaven. You know they can wrap around ramp room. You know they can go to the lower bomb site as well. So if you're Nertz and Madden, especially in that upper bomb site, you have nowhere comfortable to position yourselves or to be. Nertz is going to push in towards Hut for a little bit of safety, but Rops realizes, and he knows what the next play is, so he's playing it so passively. Good find from Nertz. Plenty more to contend with. You have to be aware Rops is lurking, and Nertz backs up right into the crosshair. Snappy in 1 versus 3. I'm surprised that he's still going for it. Just wanted to try and see if he could do a little bit more. Picking up the first shot against Rops, but getting dropped down to half health. גיא לא במשחק טוב שלו. בסדר, קורה, הוא עדיין לא נכנס למשחק כמו שצריך. FaZe, I mean, it's a great round. They get the opening that they wanted, and I think, yeah, like you said, Madden pushing into Mini like that probably is an attempt to get some of the information they were lacking there. Yeah, he wanted something. He wanted to know if they were wrapping around outside or going down low, and I mean, איי. יאללה חבר'ה, בוא נשלח לו אנרגיות קצת. 13-8. FaZe bring this back within 5. אשתה גיא בצ'אט. אני מת. אשתה גיא. Yeah, they are sticking in it. They're not giving up yet. It's still Robs and Brokey that are doing almost all the work, still on the FaZe side. Yeah, well, think about it in the bigger context as well. Like, not just this map in this series, but even just think about it in the context of the Challenger stage, too. Like, get through 3-0. Obviously, that's going to be the goal for every team in this position, but at the moment, they won't be thinking about it. But for us, we can say, look who there still is, in this event. We haven't, really seen, not the eliminations yet, but we still have, Monty. We still have Apex. Yeah. Who just lost to G2 in their 3-0 matchup. You still have Liquid, who's a dangerous team, even if it's just for a one series. That's not כאילו מיידן הפיק לבד את הגראז' וגיא נכנס לתוך הבוטקה. היו צריכים או שתיהם להיכנס לתוך הבוטקה ולנסות לעשות פליי ביחד, או שתיהם לדחוף את הגראז'. קצת חבל. I love this. 4-5 at a very aggressive stance. I wonder, did he walk up here scoped, or could they surely couldn't have heard it that far away? Robs might just be looking out of an abundance of caution out here, just making sure that no one's going to be coming through.
4 versus 5. Still plenty of time. One more kill going the way of FaZe though, and this could be a really quick round. There's no bank on the end side, obviously. יאללה, סנפאוס תביא. לא, לא, לא. איזה שולדר פיק. וואי, מיידן מביא טריפל. עזוב, עזוב, עזוב. Rops with a good return. Diha's down here, but he realizes one has already made its way through. Almost tries to pre-fire that one. He's really boxed in. He takes the fight to Rain. Oh, if he can slow this down, there's going to be a backstab coming in. He knows it. Look at how smart he is. Snappy. Nice, nice. איכשהו הגענו ל2-2, אני מת, איזה חכם מוסרק את זה. FaZe know exactly where they are, both coming from secret. Don't have to worry about Rain whatsoever. He's up on point. Diha goes down, and once again, Snappy's got a decision to make in the 1v2. It's probably tempting to try and go for this. You have the smoke, you have the kit. He tried to almost go for the last 1 versus 3, but he just can't find any of the kills. Would you want to risk it here, the rifle? Maybe you try and do it. Oh, he's walking right into it. I think he did want to try and go for the ninja inside, but not quite going to be working out. Rops will find him instead. And closing the gap now of FaZe. Slowly but surely they're marching in the right direction. 9-13. I think Ence is gonna have to sit this round out with a low buy, upgraded pistols, a little bit of armor, and I think now is finally the time in this half. We're pretty deep into it, where the next gun round, get the op out in Sunpius' hands. See if that can change the nature of the defense, give you a little bit of production. 13-9. וואו, מתחילים לצמצם את הפער, זה לא טוב. He's really been finding his... וואי, ממש מתחילים לצמצם את הפער, זה לא טוב. And this would be such a blow for Ence if you let that first half lead, that incredible T-side on Nuke slip away. FaZe is doing it right back to you. Yeah, that's the kind of stuff that'll take some confidence away. They've been playing really, really well, but surely it should be enough. That's what they're going to be thinking. Just, we did so much work already. Snappy here with the deagle. Yo! Nice shot. Cool little trick. Juan tap, Juan, אחלה Juan. This is going to be going down, and Snappy doesn't even really escape. He just sticks לה... for another shot. נתת כזה קלין את הראשון, למה עכשיו לא כיוונת וירית כמו שצריך? Might have been doable if Kerrigan actually jumps over the railing and there's a few extra seconds you get to take him down. Rain is just keeping track of Madden going up and down. It's a dangerous game Madden is playing. FaZe is coming right back at him. Yeah, they want to see if they can find him. You see when Madden's running back and forth like that, it also makes Rain suspicious that he's actually, that time is being bought against him. That's why he goes back to check outside. He's like, I wonder if they're just toying with me because there's someone sneaking outside. טוב גיא? 5-7, לא מיידן, למה לא נשארת? איזה... זה נגיד טעות של שחקן. הרי גיא נמצא על הטופ של הבודקה, סבבה? והוא מכוון לדלת. ואז ברגע שגיא התחיל לראות בבן אדם שיצא מהדלת, אז השחקנים שיצאו מהבודקה הם יהיו באווירנס לטופ. ובהתחלה מיידן תפס את היציאה עם הפרנזי בדיוק רק ליציאה, סבבה? למה הוא זז? כאילו אם היה נשאר בפוזישן הזה הוא מוריד 2. זה פשוט החלטה לא נכונה של שחקן. אני רואה מיידן... במשחק הזה אני מתחיל לראות אותו כמה פעמים וכמה פעמים הוא עושה טעויות, שיהיה בריא. איי איי איי. גיא ישן במידה? לא, גיא לא ישן במידה, אחי. בסדר, לא כל משחק אתה צריך להוריד 30, אחי. איי איי איי. It's time for Ence to put the brakes in. Finish this right now. Don't let FaZe keep doing this comeback. Oh, an attempted run boost. Would have been fun to see. Maybe for another round. Look at the grenades that are left here on Ence. Even at 1 minute and 30 seconds, they have already spent some of them, and they don't have that many left. Orp going to be making its way downstairs. Sunpius going to be trying to see if he can relocate it. Yeah, I don't mind this. And Diaz kept track of outside. I mean, he knows no one's really crossing whatsoever, so Sunpius has the confidence to kind of get in position all the way at the base of the stairs, but it's all a fake. This is all to set up an upper hit. Madden and Nertz are going to be the defenders. Sunpius and Diha very far away. Snappy over in ramp room. Upper bomb site is about to be encroached upon. יו, הוא שמע אותו, הוא עשה צד, שמע אותו. שמע אותו, כן. Maybe he didn't. Rops with the double rain will follow it up.
הם שומרים 13-11, מה הולך פה צ'אט? מה הולך פה? That felt so clean and easy for FaZe. Just the setup to that execute and just a great trade on the entrance. A nice little lurk in towards Mini from Rain. Never even felt like Ens had a chance. איזה בלגן. Yeah, this is starting to get really concerning, isn't it? Oh, he's jiggling it out. איזה צ'ילינג הוא, אני מת. Doing his best. It's not really that fast, is it? And FaZe can hunt this down. They've got money. Rain's a little bit low, but if they want to תראו את רופס, עוד פעם רופס סוחב אותם, עוד פעם רופס סוחב אותם. איזה שחקן זה רופס, באמת, הוא כזה אגדי. שחקן טורף הרופס הזה, באמת. פשוט טורף, אין משהו אחר להגיד עליו, הוא פשוט שחקן טורף. If there are. Oh, threw the Molotov as well. That might have caught Madden off guard. Nert's obviously not ready for anything. Second timeout called by Ents. They're running out of opportunities and chances. And now they have a tough decision to make here. Do they want to let FaZe get a little bit closer? Because Synthesis and Snappy can drop M4s. The problem though is there are so many nades that you want on nuke. No, I mean, obviously you want the first set of Molotovs for the slowdown so that there can't be those A rushes. אבל אתה יודע, גם פייס לקחו עליהם מיקרו, ברגע שהם לקחו עליהם מיקרו זה כמו כדור שלג, אחי, שמתחיל להתבצר. ואני לא חושב שאנס עשו ישר פאוז אחרי שהם הפסידו איקו. בדרך כלל שאתה מפסיד איקו, במיוחד כאילו לפעמים דברים כאלה, עדיף לך לקחת שנייה פאוז. במיוחד פה, נגיד אני בוולורנט, אני לא תמיד אקח את הפאוז הזה, כי יש לי פאוז אחד למחצית. להם יש 4 פאוזים במשחק, כאילו אם אתה לא מבזבז פאוז על זה אז אני לא מבין מה, כאילו עשו שם טעות, קשה לעשות את הכדור שלג מאז. בסופו של דבר בין סיאס לוולורנט מבחינת הקבוצות, איך שקבוצה צריכה לשחק, אחי, אז זה אותם עקרונות ולורנט ו-CS, כאילו איך שקבוצה צריכה לשחק, איך הקורדינציה שבין שחקנים צריכים לשחק, איך הם צריכים לעשות ריטקים ביחד, מה הם צריכים לעשות בלייט ראונד ביחד, כל הדברים האלה זה בעצם אותם עקרונות. זה נגיד עכשיו, יש לך את סנפיוס פה, הוא כמו הג'ט פלייר, הוא צריך לבוא לקחת את הפיק עם האופרטור בהתחלה, יש לך פה את סנאפי, הוא צריך לקחת פה רק אינפו כאנקר, ואז לעזור. בבא, דיץ' זה כאילו הרוטייטור שמשחק איתו, הורג אחד, עוזב את הפוזישן. משחקים את זה עכשיו 5-4. עכשיו הם די מנסים להתבצר, לחפש את הלרקר ולתת להם פה יותר את הסייט. סנאפי עכשיו משחק פה למטה, כנראה חבר יגיע מאחוריו לעזור לו עכשיו. מנסה לקחת איתו פה אחד. הנה, שם גם מצ'ות לרופס. הצליח לתפוס עוד אחד, יפה. יפה מאוד סנאפי. אבל הנה, חבר שלו אמור כבר להיות פה. איפה החברים שלו? הם באו מאחורה מהרמפה. הבנתי. עכשיו הם יודעים איפה הוא, זהו. אחרי הם צריך לחכות לסן פאוס שיגיע מאחורה. הוא מודע אליו, הוא ממש מודע אליו, איזה גבר. איך הוא מודע אליו, אבל יפה מאוד הם עשו את זה. אבל ראיתם ישר, הם שיחקו פה ביחד. הם חיכו שהם יעשו עליו סנדוויץ' ואז שיחקו את זה ממש טוב. אותם עקרונות, ממש אותם עקרונות. ובאמת שאיך קוראים לו, סנאפי עשה פה עבודה קטלנית. גם עיכב אותם שם על הרמפה מספיק זמן שחברים שלו יתחילו להגיע ולסגור עליהם מאחורה. תראו כמה זמן הוא מרוויח פה. תראו כמה זמן הוא מרוויח פה. איזה מטורף. תגיד, זה יפה. They're just 2 rounds away from taking us to Anubis, 14-11. Yet to string 2 rounds together in this half. If they can do it here, it'd be the first time. Again, you need that closing instinct here on the inside. The longer this goes on, the worse it's going to get. Triple nade down. איזה דאבל נייד על נרטז. יואו, מה זה? תראו, הוא לא התחיל את הראונד נורא, השחקן נשאר 17. מת! וואו.
he didn't even see איזה any באסה, חבר'ה, אנחנו enemy מנחסים Jason. אותו, חבר'ה, כולם It's צריכים just עכשיו about לרשום גיא בצ'אט. you from all כולם צריכים עכשיו לרשום גיא בצ'אט, יאללה, בואו לא ננחס אותו, בואו נכניס לו אנרגיות, יאללה, סומך עליכם, חבר'ה, כולם לרשום עכשיו גיא בצ'אט פה. Oh, that's devastating. ספינקס לא משחק באנס, לא, הוא היה פעם באנס, היום הוא משחק בוויטליטי, והוא כבר בלג'נד סטייג' אחי. They had gun out, he might have been able to actually win that fight. He was just jiggling for a timing for the smoke. Rain gonna walk right into the crosshair. Sunpias just כן, shifts, but is able to ברור, adjust יש להם עדיין סיכוי. Four כולם on לרשום fourth גיא down. בצ'אט, חבר'ה, כולם, אבל בואו נכניס לו קצת אנרגיות, כולם לרשום לו גיא בצ'אט, בואו נכניס לו קצת, סבבה? אתם יכולים לרשום גיא, אתם יכולים לרשום מילוס, אתם יכולים לרשום נרץ, מה שבא לכם, רק בואו נכניס לו קצת אנרגיות, חבר'ה. יאללה. From map 1 to map 2 here has been really impressive. Without that, Ends probably don't stand a chance. So picked up the AWP. We talked about that earlier. How איזה באסה זה למות ככה, באמת, איזה באסה. Sunpias with that deep angle outside is saying, all right, I got one pick very, very deep. You guys aren't coming here. Now they're both dropped into the bomb site. That can be a little bit sketchy. Op is going to take the first deep angle in towards Hut. Now going to be active. Now going to be mobile on the map. Oh, but Dia goes down, which means the Op collapses. וואי. Triple kill into the upper bomb site. איזה טריפל אנטרי, מ4 על 3, אני מת. And that's a 12th round. all 4 kills around the phase side all go to Twist. I think it's such a weird moment for that hit to come in if you're Ents, because Sunpias just shifts over into the bomb site and the defense is scrambling to get into a stronger position. אחלה בלייזינג, איזה שטויות. Yeah. You can tell they got almost caught in the middle of it. יאללה, יאללה, חבר'ה, יאללה, באמת, חייבים לשלוח לו אנרגיות, ראונד הבא, אני אומר לכם, הוא צפה בדורי, הוא עושה שם ניסים. And that's Sunpias like wanting to get a different angle, and the execute just happens when he's in transition towards door. אולי נציץ אחרי אם יהיה הפסקה בין המפות. It puts him right back in the hole in terms of their money. They have not been able to settle this economy ever without stringing rounds together. They have never had a good economy, and FaZe has been riding that advantage this whole way. יו, זה הכי באסה בעולם, באמת. How do you get that kill? Twist locking this one. Yeah, Dio is the linchpin to this defense. Once Twist gets this angle to be able to swing wide, he just racks him up. 14-12, and it's got to feel horrible that your defense has not been able to plant. וואי, באמת, כאילו, אתה לא רואה שחקן, אתה מקבל ניידים, 3 ניידים, משאירים אותך 17 HP, ואז אתה מנסה לעבור פוזישן, מרססים אותך דרך הגיר ומורידים אותך. זה הכי באסה בעולם להתחיל ככה ראונד, באמת. הכי באסה בעולם. Control of the match yet, but the problem is the economy, right? Once it gets tied up, if we get there, if it turns into 14-14, it could be that Ents won't have enough money to sort of keep the fight going. And that's the nightmare that's on the back of their mind. This one, they actually force into it. What do you think about this? Well, I'm fine with it. רק שלא יהיה כמו היום עם שחר, כן. ממש. They can have a full buy in the next round regardless of how this round plays out. So I mean, I like this. At this point, if you're Ents, just have as many rounds where you can challenge, where you have weaponry to put a stop to things. Maybe you get a little bit lucky. Nertz again naded down in that upper bomb site, spammed to 58 HP. He's been harassed these past 2 rounds. And FaZe have to know that regardless of what buy Ents come up with in this round, FaZe have the advantage of utility. So play this one a little bit slower. Let them use their nades and exploit that later on in the middle and late stage of the round. יאללה, תביאו את הראונד הזה, קדימה! יאללה, גיא, תוריד 5. לא, לא, הם ראו אותך בשולדר. איי, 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 איי. אוג'י לא מחוץ לתחרות, הם הפסידו רק פעמיים, עדיין יש להם אופציה להישאר. Preserve the armor for the next round. אבל מהו, זו קבוצה של קסר שלא נמצאת במצב טוב, היא ב-0-2. זאת אומרת, אסור להם להפסיד יותר משחק אחד אפילו. הם צריכים לנצח 3. למה הוא החזיק נייד שהדלת פתוחה? זה לא באמת הוא החזיק נייד, הוא כאילו נותן שולדרים, ואז ברגע שכאילו הם מנסים לבוא, הוא ישר יכול לשים את הסמוק, ואז יש לו יד על העליונה, והוא יכול להחזיק את הצ'וק פוינט הזה ביותר זמן. הקטע הוא שהוא לא הבין את זה, שבשולדר האחרון שלו הם אשכרה ראו לו את הכתף, וברגע שהם ראו לו את הכתף הם פעלו מאוד מהר ורצו להוריד אותו. Right here at the end, a couple of good rounds. All it's going to take here for Ents. They can play a 3rd run. They can still try and qualify right now, right here today. That is what is on the line. Getting the legend stage. You mentioned it earlier. If you go down now to the 2-1 bracket instead,
who knows what's waiting for you down there? It could be such a nightmare run. Still plenty of competent teams left. Yeah, dangerous teams. Nert's not having a good time. Trying to get himself focused. Third timeout used from Ents. Excuse me, fourth timeout used from Ents. Yeah, well now is the time, right? You want to do it here. Close it out. Best buy they've had in some time. Dia can still pick up a kit. They've only got 2 on the board. He's got $900. You pointed it out earlier. They've won no consecutive rounds on their CT side. It's just all been single dots. לא, מה פתאום, לייב, אחי, אסור, מה זה הדבר הזה, אסור לך? אחי, אתה חייב להישאר רגוע במצבים האלה, אתה חייב לדעת להרגיע את עצמך ולחזור לעניינים. בכללי, תודה רבה לכל הסיימים החדשים, חבר'ה, ראיתי שהיה פה כמה במהלך הראונדים האחרונים, אז לא שמתי לב, אז מעריך אתכם מלא, ויאללה, וולקאם. Gotta hope not. I'd actually really like to see a third map. Been some accelerating counter-strikes, some amazing clutches that have come out left and right on this one, so... יאללה, סנפיוס, תביא לנו אחת. תביא לנו אחת. have a chance here. FaZe obviously have a different opinion. Let's see how this will play out. 4M4s, 1 AWP, you pointed it out. One of the better buys that we've seen out of Ents for a while. They've got the defuse kits, they've got some nades still left. They are leaning to that yard side. Well, look how worried Ents is of the upper bomb set. They've been bruised and beaten up by so many challenges. They have so many bodies centralized to react to an upper bomb site hit that now that FaZe is setting up a wall and crossing, they're a little bit out of position. Brokey's getting a lot of space with the op to work with. Nertz is dropping down the vent as we speak. He's the only defender here for the moment. He's got a lot of bodies heading in his direction. And he's moving forward. Guy. He's all in on the אחד, defense. שתיים, יש! One last bullet connecting on Twist. I thought he was going to get traded, no question. That could change the outcome of everything. That could be what they need. 2-for-1 trade down there, and D-Haas managed to sneak his way out. He was up in heaven spamming before, and now he's down out in the garage. No problem on Brokey. יו, עכשיו, אבל איפה ריין? איפה ריין נשמה? תחפש... חשבנו מהגראז', איזה באסה. 30 seconds left. Yeah, but critically, Rain can't challenge in heaven. He's got to come back for the bomb because Rops' position over towards Squeak Door. Madden out in the open. Yes, He's yes. gonna answer one more time. Good kill from Madden. Swinging in. תהרוג אותו סנאפי, יאללה. יאללה, מאץ' פוינט, חבר'ה, מאץ' פוינט. ראונד מאוד חשוב. כן, וואו, מי יותר גדול? קריגן או סימפל, ואיזה קטע? גיל? לא הבנתי. גיל קריגן, אחי, בהרבה. סימפל רק איזה 20 ומשהו. קריגן כבר 30 פלוס. But somehow the spray just connects, that last bullet just connecting. Twist going down, that's everything you want. שמע, אבל סוף סוף אני יכול לעשות קראפט ל-AK עם הרבה ישראלים שונים. כן, כך לסטיקרים. No, not yet. Don't look forward at all. Focus on these last 2 rounds. לא גיל במשקל, מאיפה אני יודע, אחי? איזה מצחיק אתה, אני מת. יאללה, חבר'ה, יאללה, חייבים להביא את הווין הזה, חייבים להביא פה ווין. יאללה, גיא, תן לנו עוד 2, גיא. מיידן, גיא. דאבל. טוב, יאללה, בקסייד, טוב, גיא. יאללה, אחרון, קדימה, קריגן, תמות. יאללה, עוד פעם נס מביא 2 וניצחנו, חבר'ה, זהו, קלילקה. וואי. יאללה, מפה שלישית, חבר'ה, מפה שלישית, צ'אט. אני באמת מקווה שהשתי ראונדים האחרונים שהוא הביא דאבל קיל פה ודאבל קיל כאן, החזירו אותו טיפה לעניינים. אז כן. בוא, אבל בינתיים נעבור למשחק הזה. נראה בינתיים מה המצב פה. זה עוד שחקן ישראלי, שנקרא אקסרשן. אז גם יהיה מעניין. Clean one from Isaac to commence. Feels like it's the first time I've had to say his name. Traded back by Dexter, who gets himself a double. That Galil finding its impact. הוא לא ראה לו את הברל? He's so concerned about picking up another gun that he lets his guard down, and A-Core just outside of the smoke will put man advantage in the hands of Gamer Legion. Double market setup with Shuhei on the late cap play, and they've got util to also get themselves out. אם אני לא טועה, הסיוי הזה שיחק עם אקסרשן באקדמיה של מאוספורט. אני די בטוח.
point אני shot די בטוח, בוא נראה. with precision from Acor on that op. So they get the retake started before the bomb goes down. That's always good. I like when the smoke start coming out to threaten. כן, מאוז NXT, ידעתי שהיה מוכר לי משם. You know that they can't plant safely. מאוז במצב הכי גרוע כרגע, כן, כי הם ב-F2, כן. הם עם 0 ניצחונות ועם 2 losses. Double Big Mac. Kiosk burned forward. Excuse me, Shuhei. Ooh, off the flash. יו, איזה מזל יש לדוריאן, וואי. Good risk assessment. It is, yeah, it's a good decision. כן, אני אשחק קצת גם ולורנט, אחי. כן, אחרי המשחק של לנס, אחי, אני אשחק ולורנט. איי, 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 איי. וואי, תודה רבה לכל הסאמים החדשים, חבר'ה, וואי, כמה אנשים הצטרפו פה לצ'אט, אוהב אתכם. מה המצב של לנס? כרגע הם 1-1 בדיוק ניצחו את המפה השנייה, 16-13 זה נגמר, ועכשיו מחכים למפה השלישית, אסטוניק. Interesting though, this time they've got JDC watching under. Mal's playing for the back foot. Round 12. אתה מדבר מה המצב שלהם בכללי? בליגה כרגע הם 2-0. זאת אומרת, הם צריכים לנצח אחד והם עלו, ואם הם מפסידים עדיין יש להם עוד 2 צ'אנסות. כן, וואי, אני זוכר את המשחק של אקסרשן מול פייס באינפרנו, כן. איזה כמו צ'יטים היה לו שם. איזה צ'יטים הוא שם. טוב, דוריאן, טוב. וואלה, הם לא יודעים אבל על האפס, הם לא יודעים על האפס. נראה איך כאוז ישחק את זה. או, יפה, יפה על האווירנס. קדימה, להטמין, יאללה. fall victim to it yet. Put fire in front of him. זה נהיית גרוע, אחי, מה זה? Point blank op shots. Wow. Torzy needs to hit that, or else all of a sudden the retake could definitely have unfolded to the favor of Gamer Legion. It's going to be Isaac 1v3. בוא'נה, איזה רוסטר מוזר יש לגיימר ליג'ן? מה זה? יש להם רוסטר אחד המוזרים. נית של NA, אבל תראו, בוא'נה, איזה מוזרים הם. מה זה הרוסטר הזה, חבר'ה? כאילו, באמת. זה רוסטר אחד המוזרים. כאילו, יש לך את ה-AM הזה, היה שנים איך קראו להם? נו, באחלי השם שלהם. בנקסוס, שנים הוא היה בנקסוס. היה שחקן תמיד סבבה. אייקור שחקן טוב, כאוס שחקן בית חולים, אחי. סוי, לא יודע כל כך, לא יודע. העסק הזה, איפה הוא בכלל היה, אחי? זה, אחי, זה רוסטר בית חולים, הם הרימו, אחי. לא, איפה? גיימר ליג'ן אין להם סיכוי, אחי. אין להם סיכוי, מאוספורט מנצחים את המשחק הזה. כן, רק אייקור היה שחקן טוב. רק את אייקור אני מכיר פה באמת, כאילו שהוא היה ברמה גבוהה, אחי. הוא שיחק בנורת' אם אני לא טועה. בטריק. בטריק, במד ליונס, במאוספורט. הוא שחקן באמת כאילו, אתה יודע, משכמו ומעלה. אבל כל השאר שם הם לא משהו. שנייה, עדיין לא התחיל סבבה. לא, בסדר, הכוונה שלי אחי שפעם גיימר ליג'ן היה להם שחקנים הרבה יותר טובים, אתה מבין? כאילו בהשוואה לשחקנים שהיה להם פעם, אני פשוט חושב שהרוסטר הזה הוא יותר חלש. Unfortunately, it's time to highlight the negative with the positive. Something weird's going on. This is a full fake. What a good time to call this, Dexter. טוב, דקסטר, אבל הוא לא רואה אותו. או, אחד, ראית אותו גם? 2, יפה. קדימה עכשיו להרגיע. יפה, עשית פרשר לכיווני, שלחת את הקבוצה לוי. זה יופי, אחלה לרק, אחלה לרק. אחלה של לרק, אח של יקר. They kept eyes on connector, but this time Dexter gets into the same position, but via a different route. אוי, לא. 3 אבל אין הרבה זמן לטרל, הם ילכו לשמור, הם ילכו לשמור על מצב, הם ילכו על זה. מה אתם אומרים על הקיר הצהוב של יניב? וואלה חבר'ה, מה אתם אומרים על הקיר הצהוב שלי? מה אתם אומרים עליו? That's a round that shows you when it works. You know, if you do a fake like that on round 1, it's nothing. But if you do a fake like that when you have proper conditioning, well then it's not even the other team who looks silly. It's Mouse who really earned the ability to do that.
underplaying the B site. יאללה, גברת רוצה לשמוע את דעתכם, חבר'ה. מה לפי דעתכם אתם חושבים על הקיר הצהוב שלי? You have no choice but to respect the fact that the other team is going to try it no matter what. And then, well, it's the QB sneak. They end up hopping out of B apartments and sneaking Dexter in through the בסדר, רק בסדר. even if Dexter only gets one, they still have a great chance to win because the 3 players get out of the window without dying. Definitely what they needed. 7 rounds straight out of Gamer Legion. Now Maus have an answer in the closing moments of the first 15. And it's tactics. לא בסי בכלל, וואו וואו וואו. איזה צבע אתם ממליצים, חבר'ה? בינוני מינוס כזה, עזבו. JDC to peek and just get slammed by the AWP. Exertion's going to try to go back through Con. מכביסט, אני מת. Nice collecting themselves איזה גבר. towards that B site. Again, something that has been quite untested. Isaac לא, פשוט לא. פשוט לא, אחי. We saw this catch them off guard once, but I don't know about this time. יו. Good spot. Now, can he get 2? נצאת עליו וייד? לא. USP is not good enough for the third, but that's all he had to do. איפה דוריאן? מחכה בנדר? בנדר או זה שורט? כן, בנדר. Torzy could understandably get caught off by this, but he doesn't follow through just yet. We've got 50 seconds on that clock. We've got Torzy. הוא מחכה שאקסרשן יבוא אליו. וואי, אבל קירו סוגר על האחורה. מסוכן. לבן? לבן זה חיוור, לא אחי? אקסרשן, טוב. איזה אווירנס של גוד! יאללה, רוץ אחורה, אחי. רוץ הוא עושה פייק, כאילו הם רצים, סבבה. הוא רוצה רק לגרום פה לרוטציה, זה הכל. אחלה מולוטוב. אבל כן, הוא קורא את זה, הוא ידע. הוא קורא את זה. כן, הוא קרא את זה. הוא קרא שזה סתם בייט. כן, הוא קרא את הבייט. היה ניסיון יפה של דוריאן, אבל... וואו, הציטים טובים ביום. כן, הכל רואים, אחי, הכל. Yeah, that was really nice. The bench play just sitting, you know what I mean? They had the players to warrant staying and not over-rotating, and when you have enough players, well, the worst thing you can do is leave everybody off the site when it could still potentially be B. So Mouse tried their hardest, but Gamer Legion setup's good, and they're using a lot of the open space. They're not getting caught on the full flanks as well, even though וואו, זה צרחות של ויקינגים. So we come into round 15. Anything can happen here, I think, for Mouse in terms of calls, and also we know that Gamer Legion can win no matter the circumstances. It's the first time Gamer Legion will almost completely give up middle. Let Mouse have it, see what they want to do with it. מתי מתחיל? בוא נראה. Extremity control, I think that on or under balcony actually, not taking over palace, that's one thing, but they're ready. לא רשום פה עדיין. לא מאמין עוד כמה דקות. Torzy holding the angle. Acor just wanted vision on bench, and that ends up haunting him in the end. צורכים כאילו זה מייג'ור, כן, That answer back. A little more active inside of the apartments and finds JDC. 1 kill on the half. That is it. Yeah, you don't give up. Oh my God, Torzy, another great shot. But sitting close on the wall. Double kill. אנחנו מחכים, טל אלפי. בינתיים זה 1-1 במפות, נגמר בדיוק ניוק. ועכשיו אם אני לא טועה זה הולך להיות טנשן. טוב, פרוזן. לא, אבל זה קלאץ' קשה, הם סוגרים עליו משתי כיוונים. טוב, פרוזן. תשמע, שחקן, אחי! To add just one more to Mouse's tally. וואו. יפה מאוד. I think it has to be last 4 finals, I think. That's 4 finals in 2021 in Copenhagen, in Ryzen Arena, with the last French team. That was like so fun to play. Just we did the final against Navi. We had a lot of fun moments playing against Australia just before in semi-final. Like just יאללה חבר'ה, מה אתם אומרים? כולם להיכנס שנייה לצ'אט של רבל, לרשום לו ווינום בצ'אט, מה אתם אומרים? כולם להיכנס עכשיו שנייה לצ'אט של רבל, לרשום לו ככה ווינום בצ'אט עד שמתחיל המשחק. יאללה, קדימה! הופ!
סתם, וואלה חבר'ה, בואו נרים לו את החיוך. בא לי להרים לו את החיוך, קדימה. כולם להיכנס אליו עכשיו לצ'אט, לרשום ככה, ווינום בצ'אט. סבבה, עד שמתחיל המשחק, עד שהתחיל, בינתיים אני אוריד פה מהמיוט. סבבה, כולם להיכנס פה לצ'אט שלו, שנייה לרשום לו ווינום בצ'אט חבר'ה. כולם, בואו נסבך אותו, אני רוצה שאתם רואים ככה את הפרצוף שלו, שהוא יקבל תסביך, שהוא לא מבין מה קורה. אבל זה רק יעבוד אם כל מי שפה ייכנס עכשיו, לפחות 10 אנשים, סבבה? וירשום לו ווינום בצ'אט. אני מדבר גם לבלייזינג, לטל אלפי, לכפיר, לסטוניק, כל מי שפה, כל מי שרושם בצ'אט וכל מי שגם לא רושם בצ'אט חבר'ה. להיכנס אליו שנייה ולרשום ווינום בצ'אט, ככה. יאללה, עד שיתחיל פה המשחק. עדיין לא מתחיל פה המשחק, הם מחכים. כנסו, תרימי לו, יאללה חבר'ה, כולם לרשום לו ווינום בצ'אט, אני רוצה לשגע אותו, אני רוצה שהוא יוכל תסביך, שהוא לא יבין מה קורה פה. יאללה חבר'ה, עוד קצת, קדימה. אני רוצה לראות איזה תסביך הוא אוכל, חבר'ה. יאללה, עוד שנייה נגמר פה הראונד ואז הוא יאכל את התסביך. יאללה, כל מי שפה להיכנס לרשום לו ווינום בצ'אט, כל מי שפה. יאללה, זה שחקן שלנו בוולורנט, ילד בן 16, אח יקר, קוראים לו רווה. קדימה חבר'ה, קדימה. כנסו שנייה, תרשמו לו ווינום בצ'אט, תעיפו אותו לשמיים, שיהיה צחוקים. סומך עליכם. וואי, הוא יאכל תסביך, חכו עוד שנייה נגמר פה הראונד, הוא יאכל תסביך. תראו מה זה, יאללה חבר'ה, עוד קצת ווינום בצ'אט חבר'ה, קדימה. אבל לא זה, אבל לא להפציץ אותו אחד מלא פעמים. חכה, שיראה מלא אנשים שלא הבינו מה הולך פה. מה, מי ניצח? יאללה, מי ניצח בסוף? אחד. חשבתי לראות וראיתי... I honestly think that Ents have a great OG on this map yesterday. That's the one thing that makes me a bit confused, right? Because you look at the winners. יאללה חבר'ה, כולם נרשום לו ווינום בצ'אט. 33% of the games they played on the אחד כרגע? אז רגע, אתה בלייב? one of the best teams in the world of Anubis right now. Outside of that, they haven't really played them that much. Only 4 times in the entire history of FaZe. Whereas for Ents, they played an awful lot. The past 3 months, 8 times, and only won 2 of those. And they're playing against רבי, תעשה לי טובה, זה משגע אותי. מה? מה קרה לגברת? תסגור את הדלת של הארון. אתם מבינים איזה אישה מיוחדת יש לי? איזה אישה מיוחדת יש לי, יאללה. אונה, כמה זמן יהיה להתחיל משחק? מה יש להם? יאללה חבר'ה, עוד גל של ווינום בצ'אט. יאללה, ווינום בצ'אט. יאללה, להעיף אותו לשמיים. תשמעו איזה צחוקים, אני מת. ישבת כמנוע. תראי ממי, הוא קם לכבודך, הוא עשה את זה. הוא רצה לקום. זה מה שמפריע לך? זה שגע אותי שנייה, חצי פלישה ואתה מפלישה אותי, סבבה. דקה? I would say he wasn't the star of the show. He did okay, but if they're gonna win, if they're gonna beat FaZe, I want to see him kind of roll it back. חשבתי החלות אולי רואים אותי במוזר כזה, סבבה. אני מת. נו כבר, הם עדיין לא רוצים לסיים. הם לא רוצים לסיים, חבר'ה, אני לא יודע. מה נייפר בא לך? אין לי נייפר בא. איזה חמוד רבה, עד חדד שיש, כן. אחלה גבר. ואתה בפלאשים. סורי. הופה, איזה קפיצה. באמת פימפ איזה שחקן האגדה שלי. אחלה פימפ. יאללה. מה זה צבא הכוונת שלך? זה הכוונת שלי 1422 וסנס 0.33. תביא להם את הקוד! זה מצחיק, הוא אני מת. אני כל פעם שנה אז זה, אבל זה, אם אתם רוצים את הזה אוקיי, 800 DPI. זה מצחיק הרבה הזה. למה נעים? לא, מה יש לך? פימפ זה שחקן, עבר ב-CSGO.
פימפ זה שחקן עבר ב-CSGO, אחי. הוא מקודם היה בדסק, כאילו ראו אותו, הוא דיבר עליו, זה לא... זה בן אדם, אחי. לא פימפ כפימפ, סרסור כאילו. כן, זה מצחיק אותה. יאללה. יאללה חבר'ה, יאללה! שיביאו לנו פיסטול! He's hoping for a peak shot on somebody there, but nobody responding to his jiggles. Bomb is planted. לא, just barely. They're דיצ'ה, כן, זה טוב, מה אני אומר? דיצ'ה אח שלי יקר. טוב, יפה. Oh my god. Does he have it? No kit? I think he's got it. לא, יש לו את זה, אל תגזימו, יש לו את זה, בוודאי. וואו, איזה מזל אבל שדיה דחף אותו. וואו, חשוב. הגוש שנייה, אני מביא מרק, תהיו אחים יקרים, למה אני מתחיל להיות פה רעב. But Dia sliding in gets all the important frags to be able to make this work and making sure he's aggressive through the smoke. That Twist can't get a second chance at taking down the diffuser. 1-0 for Ents on the CT side. Unquestionably, a couple of ways that could have gone really badly for them. But they made up for it. It's not a problem. They buy 4 M4s. They're absolutely expecting Ents that there's going to be pressure applied, and they're not wrong. Boost up. It's a classic on this map. Did he get spotted yet? Well, okay. Now they know. Molotov is going to force Rain to drop down towards Canals. Nowhere else to go. And that might force FaZe to readjust. They wanted to bring numbers in middle towards Madden's position, but didn't get what they wanted. Rop still waiting outside boats, looking for the A push. Twist and Brokey left to their own devices in middle to start getting Twist in position. Cool little boost in the corner. They are giving up on it just as Rain is starting to arrive, and he got so far into the bomb site. Think of what a risk it is to try and take that kind of a peek. Now he's going to be calling in some teammates saying, yeah, they're probably going to come for me here, so won't be able to make it out, unfortunately. It's the right idea. Oh. Madden pushing, though. Yeah, he bit on that hard. Now that smoke, they're going to respect it. Diha's still here, deploys the defensive utility. FaZe wanted to take advantage of that push. They might have thought that was going to be the sole A defender. Madden running out to his death. So Snappy's got a decision make as the player between both bomb sites, and he's running around like a chicken with his head cut off in CT spawn. This kind of play for Nertz and trying to help the A-bomb side by pushing out aggressively is something actually did against OG, and it kind of worked as well. Good trade in the middle. Carrigan will drop Snappy. And now just a two-man defense. Nertz and Diha quite far away from each other. But the clock is running against FaZe at the moment. Even if they have a man advantage here, they need the bomb plant. Carrigan is going to be going down. כמעט זרקו פה עוד פעם אקו, בוא נראה אם הם ינצחו את זה. 2-on-2. היה פה פורס כאילו? כן, היה פה פורס. אבל עדיין. לא. תסתכל. טוב, אתה יודע שהאחרון לא הוא. לא. חכה לפני שאתה לוקח עוד אנגל. איזה באסה. עוד פעם הפסידו לפורס. אותו דבר בניוק. יש להם בעיה עם זה, I actually thought Snappy coming towards that B connector was going to join up with Diha at the A connector, and they were going to actually be able to double up and at least eliminate the mid portion of that round. But that's a really impressive like 3 different options, right? אולי אני אכבה את המצלמה לזמן שאני אוכל, אתם יודעים? כן, נראה לי אני אכבה את המצלמה עד שאני אסיים את האוכל. Kind of a standard Molotov coming out, reloading that pistol right in front, and Carrigan, because he's got the MAC-10, he's got no worries about pushing through the smoke, and they're going to clear out this bomb site, no issue. Counting bullets like cards as well, just realized the entire deagle was empty at that point by the time he's jumping through, so the spam doesn't work whatsoever, and FaZe have a free bomb site. Towards A, going to get things planted. וואי, הם מטמינים פה כבר ראונד שלישי ברצף שהם כאן. זה אומר שהסייט הזה ממש קל להם. אני נגיד עדיין לא שחקתי בכלל במפה הזאת, שתדעו.
כאילו יצא אחרי התקופה שפרשתי. האמת שנראה לי יצא בכלל לאחרונה, לא? היא כאילו ממש חדשה, היא כזה בשנה האחרונה, משהו כזה. On the B stream at the moment, we have Gamer Legion taking on Mouse. That is an elimination series. The loser goes home. And coming up later today on this stream, we have one more series left. Waiting for this to finish is going to be Liquid Fluxo. Losing team of that is eliminated from the Blast TV Paris Major. לפני שנתיים? Give me a quick Liquid percentage. All right. 100%. Okay, 99. 99, Jason. Okay. Well, we'll see. We'll see. I know a few people who might lose their minds if that doesn't work out. I know a lot of people. Yeah. The internet would. כן, וואלה, לפני שנתיים. Well, they do that anyway. לפני שנתיים בול. Another that's going to happen. Round number 4 is here. We've got one flashbang on Madden. We've got a C-set 75 on some Pius. And a pretty clean round. They've already got it. It's already been won. Yeah, nice and easy. Single kill on twists, and that's all she wrote. וואלה, זה מזכיר לי כמו את הסרטים האלה של רומא. Find this Galil at the end of the day, not the most valuable weapon to keep into the next round, but anything helps, and obviously the money it provides you is great. That's just the Mac 10. Rops isn't going to let anything be recovered. Takes down some Pius, and it's all phase across the board. It's just chilling in T-spawn. He's got the armor. אין וואלה, לגיא לא הולך במשחקים האלה היום מול פייז. לא הולך לו משהו. Yeah, no, it's hoping to steal an AK at the end. If they get a bit close. נרץ 1 על 4 עם 5-7. קליל! It's worth a shot anyway, isn't it? 3-1 in favor of FaZe. It's a nice start. סליחה, זה לא אנשן, זה אנוביס. We didn't really get to see too much of Vance's CT side either in their first game against OG on this map. I mean, there were 7 rounds played, but when you think the amount of gun... לא, הנה, אמרתי לכם, מה, זה יצא פחות משנה, חבר'ה. המפה הזאת היא פחות משנה, איזה שנתיים? נובמבר 2022. חצי שנה, פחות מחצי שנה. פחות מחצי שנה, ידעתי מה אני אומר. הלאה, בלבלתם אותי עוד רגע. We've seen these halves as Ents did to OG, snowball out of control if you can't get anything going early on. Guys, מביא נו קליפ לבום סייט. אני מת. Yeah, and for that particular matchup, right, we did kind of go through and talk about it a little bit. You have to sort of steel your mind a bit when you're on the CT side of this map and realize that there's a good chance that you won't have that many rounds to play around with. If you can get the first 5 rounds on the board, you're probably doing okay. נובמבר 2022, אחי. So obviously, even more so than it sucks for Ents not to be able to נובמבר 2022, אחי, ב-18 לנובמבר, זה טיפה פחות מחצי שנה. זה 5.5 חודשים, אחי. כמעט חצי שנה. Because you are going to have probably a pretty good crack at it once you get to the T side yourselves. Yeah, and you were able to work the map very well, so have some confidence in your own T side. Maybe that helps sustain some of the tough stretches of your defense. Already, FaZe is challenging into the B-bomb site. Twist and Brokey peering in. Nertz close to the right behind the pillar. Snappy's going to be positioned in towards Dark. Defensive smoke is going to force Brokey and Twist back. But there was a little element of danger there. אין פה עניין שלא הגיוני, אחי. זה המצב. נראה לך את זה גם עכשיו שהראונד ייגמר. איך אתה מכיר את נרטז? שיחקתי איתו שנים בסיאס, אחי. חבר יקר. Yeah, that's true. They actually have almost nothing left. I didn't even notice. Over a minute. Madden, thinking about it. They do have the double setup in the middle. Quick trade. Madden comes in with a shot. That's the bomb on the ground, but I don't think you really do anything to hold it here. Just take the W right now and walk away with it. תודה רבה על הפולו, אח שלי יקר. תודה רבה על הסאב. The reinforcements though, there was Diha coming in. He's going to go down as well. 2 versus 3, but they do pick up the bomb and now Rops is clearing out that A side. ברור. Yeah, perfectly smart play. אני חושב שהרגע אבל זה המייג'ור הראשון שלו. צריך להשתפשף, אתה מבין? מייג'ור ראשון, שני, שלישי. בשלישי אני מאמין שהוא כבר יהיה עילוי. אתה מבין? כרגע זה המייג'ור הראשון שלו. אני מאמין שהוא טיפה גם לחוץ. וחשוב לו לעשות פרפורם וכאלה. Madden, be patient for this play to come to fruition. Oh yeah, he should be. Now he's very patient, waiting. Nuts with the 1 kill, and he's got no idea. Rops had no clue that he was coming in from that בדרך כלל,
אז זה לאו דווקא תמיד איך שזה כתוב, אז זה איך שהשחקנים רוצים שיקראו להם לפי איך שזה כתוב. אז יכול להיות בפולנית זה כאילו דיהה, ואתה לא שומע את הצ'ה. אתה מבין? אז משם זה מגיע לדברים האלה. Here on Anubis, he's got it out pretty quickly going into round number 6 by virtue of prying it out of Brokey's cold. Oh wow, זה שאגה. צ'יקמאווה. איזה צעקות. Still out on utility, still not comfortable position for Ents to be in. Oh, it definitely isn't, is it? So early on, still don't have a strong feeling for this one. We saw OG with some really aggressive plays on the A-bomb side, how they sort of pushed כרגע השחקן כביכול הכי טוב שנחשב בארץ מבחינת הישגים זה ספינקס. ספינקס, לא טל. They're really far back. They're being a little bit more conservative towards the A side. Shuffling around the defense in the middle of the map while keeping 2 people on the B-bomb side. Try and see if they can join over here. And they're actually quite heavily leaned. Even that mid defense right now, it's a step away from being a third man on the A-bomb side. Yeah, with the aggressive defense as well. Madden's going to tuck himself into a corner. There's the flashbangs. Oh, he gets blinded by an extra one coming out. Diha able to spray down one. And as you mentioned, there's the one step Sunpius took with the off. Grabs the angle, grabs the first kill. They try and keep him pinned down, and he delivers another. 3 on 2. Sunpius has arrived. איזה חשוב הקילים האלה. That does it. אנקיס עדיין משחק, כן, הוא משחק בקבוצה לא הכי מוכרת, בטופ 50 באירופה, משהו כזה, נראה לי. כן, נבדוק. But he realizes the bomb is on the ground. I'm not going to be able to fight my way in there. And he's going to try and back out, save the AK. Going to tie up the scoreline. 3-3. הקבוצה כרגע מקום 82 באירופה. כן, הוא לא... בקבוצה בסדר. טיר 3 כזה. This is the opening from Kerrigan, jumping around, jumping just through the end of the smoke, but then it's all Sunpius from there. Second kill is his, and this one's great. Peeking out a little bit wider, catches Brokey throwing a Molotov, just barely takes his head off. לא ב-50 באירופה, בעולם, כן. אצלנו זה בעולם. אני רגיל להגיד באירופה בגלל שבוולורנט זה ככה מחולק, אתה מבין? He won the pistol, but then immediately got knocked out in the second round. So the fact that they're back up and tying up the game is probably actually a pretty impressive feat. רגע, אז יש מצב, אתה אומר מהישראלים הטובים שעדיין משחקים? First time I've been called now for phases they want to discuss. What is going on and בעיקרון, discussing their buy mostly, I think. יש לך 4 שחקנים כיום בטופ. בטופ העולמי, ישראלים כאילו שהם בטופ. יש לך את ספינקס, יש לך את פליימזי, יש לך את נרטז ויש לך את קסרשי. הם כרגע מובילים את הטופ. אחריהם יש לך שחקנים כמו נרטס, מה כמו נרטס? כמו מסטל, כמו אביגוד, כמו אנרקז, כמו מורה, כמו בלו פאוניקס, כאילו כאלה, אתה מבין? שושן גם, נכון, גם שושן, אם שכחתי. כן, אנרקז, אמרתי. Nertz over in dark is going to find one right through the smoke. Knew what was coming. There's another lurker there. It's Rops, but Twist and Brokey are completely blocked out. FaZe is completely blocked out. Rops has gone down, and there's way too much resistance for this hit to work. Twist and Brokey back off to find a new avenue of attack. לא, זה... אז ככה, האוזניות האלה שאתה רואה עליהם זה אוזניות טייסים לחסום רעש. בבא? וכן, הם מדברים, אני גם מאמין שהם משתמשים במיקרופון שלהם, אבל בכללי זה יותר לחסימת, להתאימת רעשים. You're right, it was on their mind, but I mean, how long can you really spend time looking for that one? He's actually not... Oh, hold the phone, doubled up, and you do not... כן, וואי, אבל ברוקי תמות. תמות ברוקי!
אתה מזרק פייסיט נייטמר? תשמע, בעיקרון בעיקרון יש לי פייסיט, לא נגעתי בזה שנים, אבל and he's already moved so far back. It's very hard for Brokey to read this at the moment. Only 10 seconds left, so he practically has to run on there and just pick up the bomb and just try and plant it. Oh, he's right on the other side. He could knife him. He could if he wanted. He's not יש לי פייסיט, היום אני עם איזה 2,000, כמה? 2,500, 2,600 הרר, אני לא בטוח אחי, 2,500, 2,600 לא, הפיק שלי היה 3,200. Then he makes the jump down after this kill. He's like, all right, here we go. That's so sick. Matter had some banging rounds as well on Nuke. He was a huge impact player, so delivering some impact himself early on Anubis. בייס אני רנק G. 4-3. כן אחי, לא יודע. Round number 8. Money starting to look very questionable on the phase side, as you could tell. A scout. כן, אני משחק היום רק ולורנט, אבל אולי שיצא העדכון של סיאס, ה-CS 2 הזה, אז אני אנסה אותו. I'm really impressed in if I put on the phase glasses for a second, you got to be a bit worried now. This is starting to look quite impressive, I've got to say. Madden still the tip of the spear right now, but Dihar is there, Sampayas is there. If they don't turn it around pretty soon, FaZe, then the money is going to start to swell on the end side of things. And they could have a real uphill battle on their hands for the second half. Leaning towards that A side again. One plan right now would be really helpful. וואלה, אין על מרק. הייתה קבוצה של ישראלים שעלו לטורניר גדול. היה לך פעם קבוצות של ישראלים שעלו למיינורים. שהם הגיעו למיינורים. היה לך את יוניקסטאר, שזה היה פעם נרס, שפקס, אינפרנל. אני לא זוכר עוד מי היה איתם, את האמת. נראה לי גם דני פונקט בסוף הצטרף אליהם. אחרי זה היה לך עוד קבוצה שהם היו עם אסיליום, זנסר וכאלה. And this is where the money starts to build, right? כן, אנס לקחו מפה קודמת, זאת מפה שלישית, כן, טריפל. They get to keep everything alive. No bomb plan either for the phase side, so they'll get a little bonus, a little $800 extra just to make אינפרנל זה לנרפני כאילו, אחי. בוזי. הניק האמיתי שלו זה אינפרנל, הוא פשוט קרא לעצמו לנרפני שזה כאילו אינפרנל הפוך, אתה מבין? Just the last time, like FaZe only has three maps played on Anubis in the last 3 months, and the last time they played it was a month ago. So I mean, it's been a while since they've had like, you know, a match scenario. בתקופה שלו היה שחקן טוב. אבל שוב, ישראל אז לא הייתה בפיק שלה. עכשיו אני חושב שישראל מבחינת השחקנים זה רמה אחרת, כאילו. Is completely different environment. So FaZe, a lot of the things that they discussed throughout the boot camp leading into the major on this map, it's all being kind of put to the test live here. Yeah, that's a good point too. I mean, כן, הם חייבים לקחת עכשיו את המשחק. וואלה, סמפאיוס הביא מקודם קילים חשובים. הקטע שאני לא יודע חבר'ה, המפה הזאת, אתם יודעים אם היא יותר נוטה לדיפנדר סייד או לאטאקר סייד? יש פה מישהו את המידע הזאת? כי את המפה הזאת באמת אני פחות מכיר. Harrigan just crouching down on the other side. He hears the jumping. He knows that there's someone back there. This is a big win for one of these guys. Whoever wins it, Snappy, it's going to come out. That's a huge אחלה אגם, מה הולך אח שלי יקר? ראית מה זה אגם? רצית שנגיע ל-120 לייקים? הגענו. Did they hear the drop down? I don't know, they're going to check anyway. איי. לא, די כבר עם הרופס הזה, אי אפשר איתו. שחקן הוא. שחקן הרופס הזה, באמת, אחי. And he's holding it Rops, he's got the right idea. He has to be quick. איזה שחקן הרופס הזה, די נו כבר. למה הוא משחק איתם?
putting another round on the board for FaZe. One day badly needed. Yeah, 1v3 as well from Rops. That's huge to keep them on the board. And he's been, as we mentioned the last map, he's been so good all day long. 30 kills on Overpass, the opening map. High 20s on Nuke. He's delivered a stellar performance and a huge clutch here on Anubis to keep them fighting back. So all that money that was built up by Ents in that 4-round streak, it's pretty much depleted after his buy. But it disappeared oh so quickly. אחי, איזה אימפקט יש לבן אדם הזה, אחי. Okay, this is a quick setup outside of the B-bomb side. Much faster than we used to see. Last time I think they got slowed down, but this time they got 2 max 10s. שחקן חישמולטור אמיתי, אחי. לא, אני באמת, אני אומר לך תכלס, אני לא סתם... Flashes everywhere, but the first kill, the opening kill, it goes the way of Sunpius, and that's not bad. That'll slow them down right at the edge of the flames. Ready and waiting. Sunpius gonna get one. יאללה נרץ, יאללה גיא, קדימה עוד אחד, תן לו, תן לו. They wanted the Molotov him out of there, but he stayed around. They only lose one player on that defense. Ents answering back in style, 6-4. And the money once again disappeared for FaZe. Yeah, a nice double kill from Nertz, but also Sunpius with his own double kill, including this first one. And this takes a lot of the danger away from that hit. There's no one aggressive after that. That first kill from Sunpius, that's the initial thrust from FaZe that's blunted by his AWP. And they don't have access to anything after that. There's no ability for them to swarm around the bomb site. This is an issue now for FaZe. חבר'ה, מישהו פה יודע אם אנשנט היא מפה יותר לדיפנדר סייד או לאטאקר סייד? מה אנשנט? אנוביס? Definitely getting a bit worried. You getting worried, Jason, yet for FaZe? Not worried yet, but I'm getting, you know, suspicious. Does that work? Probably. Yeah, I'll buy suspicious. That's okay. Rops just banging them out in the middle. 2 headshots as they try to rush it down. They want to put the aggression on. Sunpius, now is the time. He's going to be picking up the shot, and Madden's out hunting. He's just been let loose on this map. He's everywhere. So in spite of Rops doing a lot of work here, they're still kind of stuck. They're all boxed into this tiny position. טוב דיה, טוב דיה. היידה, אח שלי יקר, מחתים אותך מחר. סתם, סתם, סתם. עניתי לך שהוא נוטה לאטאק בדרך כלל. כן? הוא נוטה לאטאק בדרך כלל? באמת? וואו, אחי. אז אנחנו במצב ממש טוב אם זה ככה. וואו. תשמע, אם זה ככה, אחי, באמת מטורף. Imagine the headline. Ents qualify for the legend stage over FaZe. Them qualifying in itself, I'm not sure is that shocking. Ents, I think, have proven themselves for a while now. They've been on the rise. Over FaZe is interesting, right? Yeah, certainly. That calls, I mean, not just a great thing for Ents, but also. זה מפה שסיטי, זה מפה שכשסיטי אתה צריך לשים מלא נץ, כמו שראית בהתחלה, לקחת קונטרול מידל ועוד. לא, ראיתי את המפה הזאת כבר כמה פעמים, אבל אני פשוט לא זוכר, כאילו, בדרך כלל למה זה נטה. אני זוכר שיש צד אחד פה שהוא פשוט יותר דומיננטי. זה כאילו לא מפה שהיא איבן. Sometimes they go and fight him, but when they don't, he just lets loose. He just immediately, he's like, all right, I'm going to go and fight on your side then. Also, it's nice he had the little peek out windows in the canal early to get an opening pick because he's thrown that smoke pretty much every single time, so it's really... לא, אבל איזה חוסר awareness, מיידן. He's been able to kind of mask it. עזוב, אחי. מיידן, הביתה! סתם, תשמעו, באמת שהוא יודע להביא קילים, אבל... כאילו ראיתי היום כמה דברים שאני ממש לא אהבתי כשאני רואה אותם. גם מבחינת הטימפליי שלו, אני לא חושב שהוא טימפלייר. ובסדר, awareness זה עוד משהו שבסדר, להרבה שחקנים לוקים לפעמים. זה כאילו משהו שאתה לא לוקט תמידי, אבל לפעמים אתה פחות מרוכז. Hard round to win now. Almost the point where you say you could try and gamble it and put all 3 in one bomb site just to go for it. Sunpius starting to shift as you say that. Up being brought towards middle. There you go. Opa. They lose Snappy. It's all on Diha. He's alone at the bomb site. There's no backup here. איי. אם היה הורג אותו. It's another triple for him, Jason. He's up to 15 kills. And it's just the Spanish sniper left. 1 versus 3. איזה awareness שהוא... זה awareness ממש טוב.
I think saving the AWP was the better choice. הבונס טוב של ברוקי, על מה מדובר? מה הכוונה אחי? לא, דיברתי על מיידן, אני לא חושב שהוא כאילו הוא יודע להביא הריגות, סבבה? כאילו יחסית כאילו יש לו פייר פאוור. אני אומר, הוא פשוט שחקן שאתה רואה שהוא לא יודע לשחק את זה כאילו כמו שחק קבוצתי, ואתה רואה שהתקשורת שלו לוקה בחסר. אני כבר רואה את זה מהצד בלי כאילו, אני לא צריך לשמוע את הקבוצה שלהם מדברת, אני לא צריך כאילו שום דבר מזה. אני פשוט רואה שהוא לא יודע לשחק ליד שחקנים. הוא משחק את המשחק שלו ואנשים כאילו צריכים להתאים את עצמם אליו. זה כזה ככה נראה, אתה מבין? הוא לא יודע לפעול, זה לא, אין אצלו two-way street. Means they probably have set themselves up very, very nicely. We know they could do a lot of work on their T side. They proved that last time. Snappy's calling was really impressive. They had such a good read. So yeah, I'd definitely be a little bit scared if I was FaZe at the moment. יאללה. צריכים להביא עוד שלישייה. Somebody else outside of Robs, right? Nobody else is even really, I mean, I guess Brokey's kind of close to double digits, but they need somebody else to step it up. Rain or Twist preferably would be nice to catch the other two there. אין, רופס סוחב אותם, חבר'ה, מה רופס אכל ארוחת בוקר, באמת, הוא כבר מפה שלישית לא מפסיק להפציץ. מפה ראשונה סיים איזה 30, מפה שנייה סיים איזה 30 ומשהו, כאילו, מה... לא, איזה פלאשים, איזה אקזקיוט מטורף. טוב, גיא, טוב. איזה טיימינג הגעת. וואי, הם לא יצפו לו. לא, הוא ראה לו את הראש, איזה בסה. Yeah, and good communication for nobody else to fight Nertz while this is happening, right? Probably just calling a little bit of a freeze then. And the bomb is going to get planted. A very aggressive style, but it absolutely worked out. They ran through that smoke that was down. Wow. So that's also kind of something to maybe write down is, yeah, you can לא, הם עשו פה אקזקיוט ממש יפה, תשמע. שחקו את זה ממש יפה עם היוטיליטי. טוויסט נהיה שחקן זה... לא, תשמע, לא הולך לו כל כך המשחק הזה. זה לא שהוא שחקן זבל, אבל... תשמע, כאילו רופס סוחב אותם, אחי. אין לי משהו אחר להגיד, כאילו רופס עושה עבודת קודש, אחי, להם. הוא מטורף. They need everything right here. I would say try the best you can to make this an 8-7 round. Makes it feel a little bit better at the end. לא יודע, אבל נגיד עכשיו אני אכנס איתך פה, נגיד, אופס, מה נעשה? אני אכנס איתך לפה, תראה. מפה ראשונה בן אדם אוברפאס, רופ סיים 30-14. מפה שנייה רופ סיים 27-19. כאילו באמת מה הוא אכל ארוחת בוקר? ואני לא מסתכל על סטאצים בקטע של זה, אבל אני אשכרה רואה פה את האימפקט כזה שהוא מביא. מבין, זה לא שהוא... הוא לא שומר לך נשק ומוריד 3 בסתם שהוא שומר נשק וכאלה וזה כאילו... הוא נותן לך אנטריז הכי מטורפים, סבבה? באמת, הוא נותן לך אנטריז הכי מטורפים, הוא נותן לך פה קלאצ'ים מטורפים. אתה רואה אותו הכי מביא באמת דברים לפנים. אין, רופס הכי שחקן... But I mean, his kind of crazy performance helped to win them overpass and obviously helped keep Nuke close. תשמע, קריגן נחשב הבסט AGL, הוא לא בסט AGL, הוא AGL באמת אחד הטובים בעולם, זה לא ספק. ובסדר, הוא לא צריך להיות אימר משהו, אחי. היה לו גם צחוקים פעם, היה איזה משחק שהוא הרג רק אחד, זה היה... עשו עליו מים על זה. משחק שלם, כאילו, אתה רואה, עושים לו פראג מובי, והפראג מובי זה רק על ההריגה הראשונה שלו והיחידה שלו במשחק. משהו דפוק. אבל זה לא משנה, שכל עוד הוא IGL טוב, הוא יודע להוביל את הקבוצה שלו, זה מה שחשוב. Snappy's got an M4, hasn't found anything in the middle yet. They're patiently waiting phase. They would love to see if there's going to be some sort of a tell about what's coming. They already can guess the economy's low on ends, so it's a classic scenario where you could see the CT side go a little aggressive and try and do something. חבר מועדון ישן שלי. He's not actually going to get the flick. Good flashbang to go over.
Pushes him a little bit further back. Also gives away the game. Kerrigan calls it out. Op on the field of play. Op over in middle, which gives Rain confidence to start swinging and checking into the B bomb set. He's got Brokey and Twist joining up with him. It's just Nerds. Rotating back. Oh, the double dink with the USP. That's an important prong of this attack taken out. Yeah, it definitely is also AK right off the bat. That's a big problem here. Twist isolating one of the USPs and actually Madden goes down anyway. And Twist just opening up this whole bomb site. So in spite of some early success here on the side of NC will not make a difference in the end. Rain will get another shot off and now the AWP is going to be hunted. It's not going to survive. הם חייבים להביא פה 8-7, That's way too early for some זה what's good? They lose everything. The op that was forced up and also I mean what's good? going for things. מה שאומר שותף פה, אח שלי יקר, איך אתה? אחלה ספרגו. בסדר אחי, לא נורא. 7-7, 15th round is for the lead. וואלה חבר'ה, עוד סאב אחד, אני ב-5040. אם יש פה מישהו שעדיין לא נרשם לערוץ, אני אשמח שתעשו את זה. בואו נעגל ככה שיראה לי טוב, שיהיה 5.04 בסבבות. עוד תוצאה פה. לא ראיתי אותך הרבה זמן, אבל תכלס אני כמעט בפחות עושה סטרימים לאחרונה, אז די מובן. טוב, הצליח לברוח, יפה, יפה, יפה. הם עדיין ב4-4. אבל אין להם סנפיוס בלי אופרטור. קשה, קשה. Gives a lot of room over to Rops to start lurking towards dark. 1 minute and 20 seconds left to play with no presence for Ensign middle at the moment. Madden's aggressive style that he opened this map up with has been largely negated. Yeah, that's a little awkward. They have another grenade. They could try and really burn it out if they want to make absolutely sure that no one's here, but 3 people at the bomb site, Jason. They're ready to defend this one. They have a really good locked triangle. It'll be tricky to push them out of it. וואי! לא, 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 אם הוא מוריד גם את האחרון. וואי, ברוקי. Brokey 1 versus 2 and he is expecting, he kind of is checking for it already. יש, יש, איזה כיף חבר'ה. זה הם עדיין בניוק? לא, זה לא ניוק אחי, זה אנוביס. הלאה, אנחנו עוד שנייה שקרה ב-130 לייקים. חשמל חבר'ה, יאללה בלגן. יש לנו 3 דקות הפסקה עכשיו. יאללה, למי נעשה פלישה בזמן כמה דקות האלה? בוא נעשה שוב לזה, אני מת. יאללה חבר'ה, עוד פעם, כולם נכנסים לרווה לצ'אט, סבבה, זה שחקן ולורנט בקבוצה שלנו. כולם להיכנס לרווה לתוך הצ'אט שלו, סבבה, ולרשום לו ככה ווינום. אני רוצה באמת שכל אחד ייכנס פעם אחת לרשום לו ווינום בצ'אט, ככה. וואלה, פעם אחת, טק. להיכנס, ווינום בצ'אט וזהו, הנה, גם אני עושה ככה, בדיוק ככה. מי זה בינתיים? כולם להיכנס אליו, לצאת חבר'ה לרשום עכשיו ווינום, יאללה בואו נטריל אותו. אני רוצה שהבן אדם עוד שנייה הוא יוכל פה תסביר חבר'ה. פעם אחת לרשום לו בצ'אט חבר'ה, כנסו. הנה, שיתפתי לכם פה את הלינק. כנסו לרשום לו ווינום בצ'אט. בואו נאכיל אותו תסביך. ואל תענו לו, אם הוא שואל אתכם שאלות אל תענו לו, רק ווינום. רק תרשמו לו ווינום. רק ווינום, זהו. אם הוא שואל אתכם שאלות זה לא לענות, כלום. שיוכל תסביך. הנה יניב עם הפלישה של 100%. יאללה חבר'ה, עוד, אני רואה פה את טריפל, אני רואה פה את סלורפי, אני רואה פה את אור עובדיה. יאללה חבר'ה, עוד קצת אנשים, יאללה לרשום לו ווינום בצ'אט, ואל תענו לו, לא עונים לו לשום דבר, ראיתם הוא שאל עכשיו, לא עונים לו. אני באמת שיוכל תסביך חבר'ה, שיוכל תסביך. כמה זמן נשאר לנו פה? עוד 1.5 דקות. יאללה, קדימה חבר'ה, יאללה. עוד קצת אנשים, להיכנס לרשום לו ווינום בצ'אט. וואו, הוא חייב להביא את הראונד הזה, אבל הוא ב-11 או, יופי. איי. וואלה, אסטרה עשה לו יפה מאוד. עדיין לא התחיל. שיט, יאללה, הם באוברטיים. יאללה חבר'ה, קדימה, כולם להיכנס אליו לרשום לו ווינום בצ'אט, שלחתי לכם זה. שחקן שלנו בנום, ילד בן 16 חבר'ה, הוא רדיאנט, מה שאתם לא רוצים. שחקן מקצועי, כנסו שנייה, תרימו לו, כולם ווינום בצ'אט, כולם לרשום לו ווינום בצ'אט.
כל מי שפה להיכנס ווינום בצ'אט. וואלה, אני באמת, ראיתי פה רק בינתיים 3-4 אנשים רושמים לו את זה. יאללה, אני רוצה שעוד אנשים, עוד אנשים שפה. גם אתה אחמד, אסטוניק, ספרגו. איפה אתם כולכם? למה אתם לא שולחים לו שמה? לוסמן. רק, כולם, כל מי שפה, חבר'ה, לרשום לו ווינום בצ'אט. קדימה, ממוס, הנה ממוס, אח שלי יקר. ממונוס, סליחה, זה ממונוס. אקסרי, יאללה, עוד. כולם ווינום בצ'אט. לשגע אותו. אני רוצה שישתגע, שהוא לא ידע, לא עונים לו על שום דבר, רק עושים לו ווינום בצ'אט. יאללה, הנה, גם יחלייך. יאללה, בלגן. משגעים אותו על הווינום. ווואלה, אם נכנסתם גם על הדרך, שימו לו לייק, כן? בואו נדחוף אותו ל100 לייקים. אבל בסדר. היידה, איזה כיף. היידה. חזרנו? לא, עדיין לא. איזה אחים אתם, באמת. וואלה. גם ממונוס, גם יחייך, גם ינאי, גם אגם נזרי, גם שלב, אקס-ריי, סלורפי, טריפל, אור עובדיה. וואלה, אתם מלכים, חבר'ה. אין עליכם, אתם אלופים. בראש שלי, אתם הצ'אט הכי טוב בארץ. וואלה, הוא לא מבין מה הולך פה, הוא לא יכול לקרוא כלום, רק רואה ווינום. הוא לא יודע מה לעשות, הוא רק מעלה חיוך, אני מת. איזה חזק. וואי. יאללה, הנה, חבר'ה, התחלנו. יאללה, חזרנו לעניינים. אופס, מה עשיתי? Nice to set up the retake with. No kit in play at the moment. Don't think there's one on the ground either. This is going to be a very, very hard bomb site to retake. Kerrigan, he's... Oh, yo! What a flick. He just deleted... No! Kerrigan, he's going to keep it going. He wants the round. Trying to fight it back with Kerrigan. He slaughtered every single one of them. מה נסגר? קריגן על הטריקים, בוא'נה, נכנסת אותו מקודם הפוך אבל, אתה מבין? אמרת הוא לא יאמר טוב, הוא לא זה, הביא להם עכשיו 3 צאפים, אתה מבין? אין, פתחנו פה לשטן, אחי. בעיה. So yeah, you get this kill if you're Kerrigan, you get this follow-up kill, and all of a sudden Madden has to turn his gaze. All due to Kerrigan, which allows Twist to activate and really seal that round. Yeah, all you can really do is raise your eyebrows and wonder. 8-8, we're all tied up. Something like that really had to happen for the round to even be possible at that stage. Even at the end, you saw without the kit, it gets kind of close, right? So if they're not fast kills with the USB, they're not even going to be in contention for it. Yeah, if they're a little bit labored, take a תגיד, little bit too long. וייפר דמות לא טובה, ראיתי זרקן אחד ללמוד על שומין וייפר. לא, וייפר דמות טובה, על המיידן, טוב, יאללה, התחלה טובה. התחלה טובה. Yeah, I think they just want to wait and see, right? They want to wait and see if there's an over-aggression on the CT טוב, איזה דאבל פיק, איזה כיף לראות את זה. You're right, hit the pause button, see what the reaction is going to be, see what the next move is going to be from FaZe, and it's Rain to go down, and now you can work the map. Now Snappy's living the dream. 3 versus 5, and it's almost silly as it seems because you just lost a player trying to find more information. You almost need to do something again, like either that or you stack a bomb site with all 3 players. That's exactly what they're doing, is stacking the bomb site. Rops is quietly making his way over towards B. They're going to have 3 players at the point of attack. Kerrigan's got to do something in the initial salvo. He forces a TK. Yes, he does. Brokey trying to fight it back as well. The bomb is on the ground here, but they've isolated him, and Robs is out in the open. He should be dead, and he will be. Nerds to pick up a double right at the end of the round. They did walk into the stack, and Snappy is fired up. He's feeling it right now. He knows that round was a huge one to pick up. Yeah, I mean, this is such an early point to get an opening advantage. I like the call from Adam just to back away. Rain swings out a little bit too wide and can't get back into safety. A nice hit from there. Even with 3 defenders, Ents manage it so well. The numbers is 5-on-3. They can play the trade game. Alec Harosh! Somehow is he the one yelling out Harosh? I think so. Okay. Great. I love it. Some damage. A nade. Is it going to be a touchdown? It will be finding Brokey in the back. That's great. הוא לא יהיה מוכן לקרגן, לצערי. מזל שהוא הצליח להרוג עוד אחד, אבל מזל. Might not be able to escape, but Madden lets him go. Stops the spray.
Ay. 3, but Snappy and Diha are working their way into the A bomb site, and Rops is playing it passively, hidden for the moment. Wants to go for the element of surprise. Oh, finally, there's the kill on Carrigan. Molotov, in case you wanted to peek, he's going to try and make a run for him. חבר'ה, למי פה, תרשמו לי בצ'אט למי פה יש משתמש בטוויטר. וואלה, מעניין אותי לדעת באמת אם זה פופולרי בארץ. תרשמו לי פה באמת אם מישהו פה יש משתמש טוויטר. That smoke really slowed down. It's actually a brilliant smoke. He's looking to find it right on top. If he had a kit, he might be able to win the round right away, but he's no idea how close Madden is. And Madden is a little bit worried. He should realize there's no kit in play. He's just going to try and jiggle it out. Twist goes down anyway. That's close. I think if he had the defuse kit, he might have straight away למי עוד חבר'ה? למי עוד יש טוויטר? משתמש בטוויטר? Nope, not at all. That's a very nice win for Ents, but it got close. This is a good swing from Rops. Even the follow-up after the aggression plays it very passively. And Rops almost wins this round single-handedly. That kill I thought would do it. The extra Molotov really ruins his day. גם לאדם, לי אבל, הוא רואה דברים, לא מפרסם, הבנתי אותך. בסדר. It's wild. This is my favorite part of the major, is that the level of emotion is just so high. And I guarantee you, if you're new, if it's your first time watching a Counter-Strike major, just wait until we get the elimination games, and you're going to see all the tears coming out, all the heartbreak, but at the same time, it kind of shows you the level of investment. וואי, בינתיים זה באמת נראה ממש דומיננטי אליהם. אני חושב שאתה לא יכול לשחק את המפה הזאת בתור דיפנדר סייד בלי אופרייטור, אני חושב שזה אחד הקשים. אני חושב שאתה חייב להיות עם אופו. Another free plant, 11th round for Ents. They're going to take a 3-round lead before FaZe is able to get the guns in hand. Little burst from Snappy. The round is already won, so there's no problem here. אני חושב כאילו, בשונה ממפות אחרות, האופרייטור פה הוא נראה לי ממש דומיננטי. יש לך גם במידל הרבה מאוד מקומות חזקים להחזיק, ויש לך גם בסייטים. Encouraging him, leading him astray. Leading him from the righteous path. I like the idea, though. Go make some bank. I got dinked. Take it away. Oh, they're putting pressure on. They want to try and see if they can suck people into the blast. No, no one's going to be caught off by this. There's no time for any kind of defuse whatsoever. So a couple extra stat padding kills may be... איזה ריסוס. That's actually not a bad frag to get at the end. Diha loses an AK-47, forces a rebuy, not the biggest punish in the world, but every little bit counts. בסדר, AWP זה גם אופ, אחי. תקרא את זה ביחד, AWP. אופ. 3-round gap and absolutely anything can happen at this point in time. The money is going to be... מסי או רונלדו, עזב, אחי. בעיקרון אני אוהב הכי הרבה את מסי. אבל גם ראיתי את הסרט על רונלדו, זה כן עניין אותי. 3 M4A1s and 2 M4A4s. אבל די, הם כבר, אתה יודע. כבר נגמר אחי מסי רונלדו, אתה מבין? עכשיו יש לך שחקנים אחרים. Okay, 2 people that had armor against the Mac 10. בסדר. Quiet round from Ents. They start slow, calculated. תהיה ספציפי, אח שלי יקר. Yeah, they really want to see if there's some movement on the FaZe side, which... איך אתה מדבר, גם ניזרי? איך אתה מדבר, איך אתה מדבר? Okay, they're showing presence towards A. They're taking control of A halls, forcing out some utility there. They're showing a mid-take with Molotov and Smoke as well. 3 defenders over towards the A bomb site off the initial utility. שמע, אני יותר אוהב לראות מונדיאל וכאלה, אני פחות עוקב על כדורגל, אתה יודע, של ליגת האלופות וכאלה. פעם אהבתי להסתכל, בתקופה שפויול היה משחק בברסה, אתה מבין? He had to push for the Molotov to try and do it as well. Carrigan, he saw just a shadow through the smoke, but he can't get the job done. Sunpius instead to get that shot, and a 3 versus 5, and they're already backing out. They know this is not worth it. Yeah, you can't account for Snappy's Max 10 jumping in to get a dink and cleaning up the initial kill. That's on Rain as well, no slouch. But once again, just good calling from Snappy. Pulling 3 players, pulling a 3rd defender to the A bomb site with utility, and immediately transitioning into the canal sit. You have complete map control, you feel safe to move around the map. הרבה אנשים היו אומרים לי גם שאני דומה לפויול, אחי. בתקופה היה לי כזה שיער ארוך, אחי, רעמה. He really did. This is... Oh, the first dink there and then the follow-up, absolutely sickening. This smoke did not look like that from Carrigan's point of view, did it? It was way... a little bit wider and maybe a little bit thicker too.
Pressure starting to mount for FaZe in this qualification series. יאללה חבר'ה, זה מתחיל להיראות טוב, אני לא רוצה לפתוח פה, אבל כאילו אני ככה קרוב מלצייץ. קונגרטוליישן גיא! היידה, לא, אתם יודעים חגיגה, אני ככה קרוב. Four-round gap. Yeah, you're right. It isn't the same amount of pressure, but I guarantee you, if you're FaZe right now, you just want to be done with it. You want the luxury of having a bit of a timeout, polish what you learned so far. כן, לא רוצה לפתוח הרבה. Especially right now, if you're Rops, you don't want to lose this. He has 21 kills. He's absolutely off the rails, Jason. בגלל זה עדיין לא עשיתי כלום, אתה מבין? אני רוצה לשמור על chilling. Most impressive best of threes I've seen in a while out of a single player. וואלה, אנחנו אשכרה חסר אחד ל-130 לייקים, חבר'ה. וואלה, מי שמעגל מלך. וואלה, מי שמעגל מלך. Come on, man. This is outrageous. Yeah, he's really dropped it on them, but he needs somebody else. A couple of more people. Well, at least this time he's going to be the initial defense. It's Diha's turn to get flashed. אח שלי היקר BK, תודה רבה על הסאב, מעריך אותך המון. וולקאם to חברת חשמל, יא מלך. He's going to press the issue. But doesn't take the deep angle, just sits and waits right by the table. Oh, counter flash again, the exchange of utility, and it's Rops who gets caught out. Brokey was already shifting over to the B bomb site because this is what the previous round looked like, and now Rain is once again pulled into action and once again exploited. Yeah, Snappy just... Oh, they're actually coming back for it. I thought they were just going to use it as a distraction, but they really want to go for this bomb site. 30 seconds, Carrigan making up for the last round. Big double kill. He's got to stay alive as well in here. Only 25 seconds. Again, that smoke. They can see טוב, גיא? טוב, איזה טים פליי. Man, that is something you have to learn on the CT side. You can't just ignore that smoke. It looks different from the T side. The bomb still planted right in front. טוב, גיא. He cannot. Nuts will take him down. And it ends now, taking heavy steps towards Legends qualification. Snappy is once again working this map, and he's showing a lot when ends have map control. There's no one on FaZe playing like Madden did. Remember, like pushing up, finding information, clearing things out, trying to get flanks out whatsoever. Ents have complete control of transitioning through canals at all times. Ents is not afraid of anything. Timeout used. FaZe getting a chance to talk things through. Robban being put into play. They really need it now. 13-8. They are so poor on the FaZe side. They really don't have the cash to keep up the fight with. If you had to take a guess, who is the most likely player right now to try and join Rops at that level? Like, who's the next player that they can really put into play at the moment? I feel like Rain's in a position to do it as the player who's kind of been sliding into dark when they've been transitioning. He's been caught out twice now, but it's obviously going to be a critical point of the map as it's the way Ents is moving between the bomb sites and throwing these fakes. איזה כיף שהרגנו את רופס, איזה כיף, איזה כיף. טוב, גיא. לא, יופי, מצוין, ילדים, כל הכבוד. And again, Ents in complete control, and again, Ents going to build on this lead. It's now going to be up to 6, and they're 2 rounds away from the Legend stage. That's a very decisive round. וואו, חבר'ה, 14-8. Run through that part of the map. וואו. Right, 2 rounds away, just 2 single rounds. זה נראה קרוב מתמיד. Carrigan and Rain. יאללה, עוד 2 ראונדים, חבר'ה, עוד 2 ראונדים. Sure, could save it. I mean, it's better than nothing. The M4 obviously the real deal. אנחנו כבר ב-5040, מה גם? אנחנו כבר הגענו ל-5040, אח שלי היקר. יאללה, צייץ כבר, להתגרד במזל. לא, עזוב, אחי, עזוב. לא יפה, עזוב. נחכה, כשהוא ינצח אני אצייץ, אחי. How badly they got punished at the opening of that first map. It just looked like, all right, this is going to be real easy for FaZe. I mean, it's also the X factor of Anubis being the third and deciding map, right? With the inexperience, as we kind of highlighted, FaZe haven't played this map in an official in about a month. Ents having just played it the other day, and Snappy just doing a great job of calling at the moment. Back-to-back Anubis games where he's just been a masterclass on the T side. Yeah, it's been impressive. They're doing it again right now.
Twist jiggles into it behind the flashbang. That was Kerrigan setting it up, and it's really wonderful work. Nurts on the other side, though, keeping Ents in the round with a quick shot, making it a 3 versus 4. And Rain's got to be real careful. He's got some backup here. You don't want to take the fight right now. You don't really have to. Rops and Twist are both just parked in middle at the moment, very aggressive in that position. Sunpius is going to investigate into the A bomb site. As long as Snappy doesn't go down here, it looks like he wants to drop the bomb so he can be more aggressive. With a little bit of safety. This is covering him as well. What a heads-up play. Sunpius is creeping closer to the A bomb site. However, it's a little bit interesting considering Twist and Rops have aggressive control of middle. Twist can have all the information of the fallback, so can Rops. A minute left and Sunpius is calling them over. Oh, Rops, he just missed the timing. They've walked past the middle. He's going to go check again and find nobody. יואו, זה היה טיימינג מושלם. You're absolutely right. He should have been able to spot a shoulder of somebody. It's going to be on Twist, I think. With his timing peeking dark, he's peering into the B bomb site now when he slides back, and ooh, Nertz and Snappy might just walk the long way around him. מה, גיא נשאר שם בכוונה? Back to the bomb site. Will you ever check this corner? They are a little bit weary about it. לא! לא! מה זה המיס הזה? לא! טוב, סנאפי! טוב, גיא! איזה לרק של גאון. קדימה, ריין, תמות, ריין, תמות! לא! טוב, תרוג אותו, יאללה גיא! איזה 4K של אלוף! היידה, חבר'ה! עוד ראונד אחד, קדימה, עוד ראונד אחד. אני בדילי של 10 שניות? מה זאת אומרת? It feels like it's been a different player. כל טוב, אחי, כל טוב. With Snappy at 23 kills, Nuke was Madden and Sunpius had good games. This one is all Nertz leading the way and having some critical frags. וואו, חבר'ה, וואו, יאללה, עוד ראונד. קדימה, עוד ראונד והוא עלה ללג'נד סטייט. קדימה. Again, you've got to say, for all the ENCE organization has been through, they found another team that works. It's so magnificent. טוב! איזה אנטיסיפיישן. לא ימינה, לא שמאלה, בום ישר. Over and over again, and even losing some heavy-hitting players in the past, and they still just carry on forward. כן, מפת הטאקר חשמל, אחי. וואו. And now Twist put into play. לא לנחס, חבר'ה, 3-3, חכו. זה לא נגמר. עדיין לא נגמר. It's the exact same round. Same 3 players for ENCE are alive as well. Sunpius has already slid in towards the pillar. It's Twist who's got to come over and investigate. Yeah, he wants to take a look, but last time at least they found him in the bomb site with the AWP and they got a headshot on him. It's so hard to clear this out. Twist is on the other side. They're almost back to back against each other. 50 seconds on the clock. The bomb still. אבל אני שונא את הפוזישנים של טוויסט, אני שונא את זה, נראה לי הפעם הראונד הזה הולך להוריד 2, לא יודע למה. בבקשה שלו, אבל בבקשה. בבקשה שהם יצפו לזה. בבקשה. יש. היידה! יאללה 3-2, קדימה, תביא את זה נרץ, תביא את זה גיא. אח שלי יקר, יאללה קדימה, קריגן, אתה כלום ושום דבר, יאללה. יאללה! 1 versus 3. They've outplayed him so badly on this map. ENCE are to be respected. I'm sure everyone... היידה, יאללה בלגן, חבר'ה! יאללה, תודה רבה לכל הסמים החדשים, אוהב אתכם, תודה רבה לכל מי שנשם לערוץ. אני הייתי, אתם הייתם. יאללה, בואו נצייץ את זה. איזה כיף, חבר'ה. וואלה, כולם עכשיו, עשיתי טוויט. כולם עכשיו תרימו לגיא שם בתגובות. כל מי שיש לו טוויטר, תכנסו עכשיו ללינק הזה, תרימו לגיא בתגובות, חבר'ה. חשוב מאוד, תלכו, תפרגנו לו, לא יודע, תרשמו לו גיא את המלך, גיא את הנסיך, היידה, אלה לישראל, מה שאתם לא רוצים. תכנסו עכשיו, תרימו לו, היידה. מה הניצחון אומר עכשיו? הם עלו ללג'נד סטייג' אחי, סבבה? הם עלו לפאקינג לג'נד סטייג'. עכשיו אני אראה לך את זה. אז יש לך פה בעצם את הבלאסט בפריז, סבבה? ויש לך סך הכל 8 אנשים שעולים ללג'נד סטייג'. הלג'נד סטייג' זה כאילו הפלייאופס, אתה מבין? זה הפלייאופס אחי. אז הם עלו עכשיו עם G2 ויש שם כבר, איך קוראים להם מחכים? יש פה כבר את נאבי, את פנאטי. זה הולך להיות 8 מפה 8 משם, זה הולך להיות 16 קבוצות. אז זה לא כאילו הפלייאופ, זה כאילו עכשיו השלב הכי גדול של הטורניר, הטופ 16 קבוצות בעולם. אתה מבין? אז הם עלו לכאן. יש לך פה כבר שחקן ישראלי אחד שהוא משחק בויטליטי, שנקרא ספינקס, וכן אחי, זה המצב. וואלה חבר'ה, יאללה, אני רוצה שתרימו פה לזה, כן, לא פה עם האקאונט שלי. תרימו לו, יאללה, בתגובות, יאללה, כולם, חבר'ה, להרים לו, להיכנס. וואלה, בראש
שלי, כולם להיכנס עכשיו להרים לו בתגובות. חולה עליכם, הגבת בטוויטר, הנה אדם מגיב, טריפל, אגם נזרי, לוסמן. יאללה חבר'ה, חשמל, חשמל, אני מת שיהיה איזה מבסוט אני בשבילו, אתם לא מבינים? פעם ראשונה שלו שהוא במייג'ור, ופעם ראשונה שהוא מגיע ללג'נד סטייג'. זאת אומרת, הכל הוא שבר בפעם אחת, טק, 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 טק. תראה את העמוד שלי, מה רשמתי? נום מספור אופן צ'מפיונשיפ 250, אח שלי! אחלה אדם. הלאה, קטלני חבר'ה, קטלני. וואלה, לכל מי שהרים לו, תאמינו לי, יש לכם מקום בגן עדן. לכל מי שהרים לגיא פה בטווי, יש לו מקום בגן עדן, חבר'ה. הנה, עכשיו זה מדבר, אוקיי. סנאפי. How are you feeling overall? You must be just feeling like impressed, happy you took down the FaZe clan? Yeah, we felt good, but we also felt good coming into the tournament, to be honest. I think we did good preparation. We had the Brazil tournament, which we played to practice. We knew we had handicap on both Sunpires and Nerds with the ping, but we played it to kind of find the existing problems in our old style, our old strats, and then we added on top of it something we obviously didn't. נכון, זה נשמע כמו אולט, אבל הוא אומר אולט סטארטס, כאילו, הטקטיקות הישנות. I want to come back to Nuke a little bit though, because 11-4 first half, things looking really good. You get the pistol, then upset, and then FaZe start to show some fight to come back into it. You did change some things up on your defense though to kind of adjust to that, but were you starting to worry and panic that it could have gone the opposite way? I don't know if I was panicking. I was just holding a ramp, you know, I was chilling. I think it was a tough match because on CT they won all of the second rounds. I think they had 5 good half starts. We had 1, and I think that's also underlying why we were playing so good today. It obviously feels good. We are here at the Blast tournament, taking out free Blast partner teams, and I hope that they will obviously consider changing their format for 2024, because I think that a lot of teams are showing that we need to be a part of the circuit. And then one thing I want to question you on is just the fact that you had a player like Nurts in, you're working with new players coming in, inexperienced players, but you still being able to get the best out of them. You do a lot of great work in this. What is your secret? וואלה, מגיע להם, חבר'ה, כל הכבוד. I like it, mate. Just be smart. Now, last question. This one's coming from the Blast TV viewers at home. They've been able to have a vote on this. Bit of a strange one. I'm sure you're going to like it. Who has the best haircut at the major? I don't know. Maybe Sunpires or Nerds. There you go. Just choose his own teammates. Why not? Thank you so much for that one. Thanks. Yeah, 200 IQ, just play big brain, and you'll win. וואלה, אשכרה, גם אדם הרים פה, בוא נראה אם יש פה עוד מישהו חדש בקומנט שהרים לו. בוא נראה. וואלה, גם שלב, אח שלי יקר, לוסמן, גם נזרי, יאללה, איזה אחים אתם, איזה כיף שאתם מרימים לו. מעבר חיה ללייב ולורנט. אתה אומר? לא נעשה פשוט פלישה למיסטר רווה? וואלה, בוא נעשה פלישה לרווה, חבר'ה. בוא נעשה פלישה לרווה, נרים אותו קצת. וואלה, בוא נרים לו שנייה ל100 לייקים, חבר'ה. סומך עליכם. כנסו שנייה, בואו נרים לו קצת הלייקים. וואלה, יש לו 93, זה לא נראה טוב, חבר'ה, הבחור כבר 2:20. רווה, אוקיי, אז חבר'ה, מי שלא מכיר, רווה זה שחקן אצלנו בנום, הוא שחקן ולורנט, הוא כבר נמצא כמעט שנה בנום, 11 חודשים, הוא התחיל אצלנו באקדמיה והיום הוא בקבוצה הבוגרת, אז הוא משחק איתנו ממש באליפות אירופה, כל מה שאתם רואים את השידורים שיש בערוץ של נום, אז הוא משחק שם עכשיו. אז וואלה, כנסו שנייה, תרימו לו, nightmareK פולש, בלגנים, בואו נביא אותו שנייה ל100 לייקים. וואלה, תעשו לו גם כמובן סאב, הוא עולה מדי פעם ללייבים, אז שמח לו, אתם יודעים איך זה. יאללה, נו, שיהיה קצת שמח, וואלה, שיהיה קצת שמח. אני דופק לו ככה איזה ווינום, אבל קיצר באמת, שחקן מבטיח, הוא בן 16, סבבה, הבנתם, תבינו, הוא בן 16, וכאילו, מה זה בן 16? אשכרה, תחשבו, מהרגע שהוא היה בן 16, ברמה של, ביום הראשון שהוא היה בן 16, הוא נכנס לנום, חבר'ה. אז זה מטורף. אז וואלה, באמת, כנסו שנייה, תרימו לו, אנחנו כבר 30 איש. כנסו, תרשמו לו nightmareK פולש, שימו לו שנייה לייק, סאב, אם לא עשיתם לו סאב. וזהו, סומך עליכם. בכללי, אני לא יודע, כאילו, אתם אומרים... 3 פלישות, בלייב אחד. זרק את המשחק? איזה משחק הוא? יש משחק כדורגל כאילו? בכללי, מה אתם אומרים? לסיים להיום, להמשיך להיום, לסגור את הלייב, לא לסגור את הלייב. וואלה, אני משאיר את זה לשיקולכם. אני לא יודע, כאילו אם אני ממשיך את הלייב, אני אשחק, יודעים מה, אני אכנס לוולורנט, נראה אם יש מי לשחק. בואי ננסה לראות. בואי ננסה להיכנס לוולורנט, נראה אם
יש איזה גג או משהו. הופה. אבל נשים בינתיים את רעבה שיהיה כאן, ואז תוכלו לראות את זה. אח שלי יקר. מה, אבל תרימו לו שנייה ל100 לייקים. וואלה, אבל 98 חבר'ה. תרימו לו שנייה ל100 לייקים שיהיה ככה יפה בעין. סומך עליכם. I think only one left side. Not sure. Yeah. Bomb was here. יאללה, בוא נראה מה יש בוואלה, אם יש מישהו. סיטי ריאל. יש שם סיטי ריאל. בוא נראה. חברים, עוד 2 לייקים, 100 לייקים. לפני שנצא במשחק, בוא נצא. אמרתי 90. בוא נראה, ריזון, לא. יש להם כל הסתרות. וואלה. לא נראה שיש מישהו מעניין להניע איתו משחק, חבר'ה. וואלה, אני אומר לכם את האמת, אני גולל פה. אז יאללה חבר'ה, טוב, אני נראה לי אני אסגור את הלייב, אבל תכנסו, אנחנו ב-36 איש חבר'ה, לא, כי אין לי אם עכשיו להניע, אז אני אלך, אני אוכל קצת, אני אהיה בצ'ילינג וכאלה, אתם מבינים? אני יודע שזה לייב זורם, אבל אולי יותר מאוחר אני אפתח שוב, אני לא יודע. כאילו, וואלה, לא יודע מה, אני אריץ עכשיו סולו, לא יודע אם בא לי סולו, אתה מבין? זה כזה... סולו עכשיו נראה לי קצת כבד לי וזה. אם היה איזה מישהו ככה להניע איתו בכיף, אז הייתי מניע, אבל אתה יודע איך זה. אבל בסדר, בקטנה. וואלה, בואו רק נעשה ככה. באמת, כל מי שפה, באמת כל האנשים, כל מי שפה. תכנסו שנייה. סבבה? תכנסו שנייה לכאן לרווה. סבבה, תעשו לו nightmareK פרולה. שימו לו לייק, שימו לו סאב. באמת, זה שחקן אצלנו בן 16, הוא משחק בנבחרת, הוא התחיל באקדמיה אצלנו פעם, ולפני כמה חודשים הוא עבר לנבחרת הבוגרת. כנסו אליו, תרימו לו, תרשמו לו הודעות בצ'אט, תשאלו אותו גם שאלות, שימו לו קצת לייקים, באמת, בואו נגיע אצלו שנייה ל110 לייקים, זה לא תופס, וואלה זה לא תופס. שנייה, אני סוגר את זה כדי שתראו את מה אני משתף. בואו נגיע אצלו שנייה ל100 לייקים, וואלה הוא כבר 109 לייקים, בואו נגיע אצלו שנייה ל120 לייקים, קלילקה. מה זה, מה אני עושה? למה נכנסתי לפייסיט? איזה טעות, אני מת. קיצר יאללה, סומך עליכם חבר'ה. פייסיט אתה משחק? שחקתי פעם אחי, אבל אני רמה כאילו... הייתי בפיק שלי 3100 אילו. 3750 משחקים. כן, שחקתי בעברי, אבל אתה יודע איך זה. קיצר חבר'ה, וואלה, כנסו אליו שנייה, שמישהו יגיע לי פה ל110 לייקים. בואו נגיע שם ל720 סאבים. תראו, על 716. יאללה, קדימה עוד 4 אנשים שיכנסו אליו שנייה. ווואלה, אוהב אתכם חבר'ה. היה לי היום ממש כיף. כל הכבוד לגיא נרץ, האלוף שלנו, אח שלנו היקר. אם אתה תראה פה אחרי זה גם את הלייב, אוהב אותך מלא. כל הכבוד לך. וחבר'ה, תישארו ציונים. סתם, זה משפט של רונן. תישארו ציונים, אל תעשו סמים, ויאללה ביי. זה גבר, תשמעו, זה חזק, באמת שזה חזק. קיצור, אוהב אתכם, יאללה, שיהיה לילה טוב.